האולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל היקר, מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, ששוב נמצאת בגל השני של הקורונה. שמענו את ראש הממשלה בנימין נתניהו ממש בשעה האחרונה כאן בחדשות 20. אין מה לעשות, חברים, הבריאות לפני הכל. ערב טוב לאיציק ישוע. ערב טוב. כשמסתכל על הבגדים שלך, אני אומר, לא נראה לי שיש פה קורונה, וגם אתם מודרים. רן בר יושפט, ערב טוב גם לך. תודה שהצטרפתם לנו, אבל בואו ניקח קצת את זה ברצינות, כי המצב היום הוא מצב מאוד מאוד לא פשוט. שמענו קודם כל את ראש הממשלה מדבר על תוכנית של חצי שנה קדימה כלכלית. אני לוקח מזה דבר אחד, שלטעמי הוא מאוד מאוד ברור, מי שלא קורא בין השורות, ראש הממשלה הולך לבחירות, מבין שיש בחירות, ומה משדרים לציבור? חצי שנה אנחנו נדאג לכם, לא עוד חודש, כי עוד חודש זה לא ייראה טוב, חצי שנה. וראש הממשלה יודע להתעסק בענייני כספים, ויודע להתעסק בכלכלה, ומסתכל קדימה כדי לסייע לעם ישראל. לטעמי, כך אני רואה את הדברים, וגם מלך הרוח בתוך הישיבות היום, הריבונות, כל הדברים שמסביב, הכיוון הוא ברור לכיוון בחירות. מתי? אנחנו לא יודעים בגלל מצב הקורונה, אבל בוא ניקח את זה רגע בפן הכלכלי, כי בסופו של דבר, העם חי על כלכלה, על הכסף, זה לפני הכל, אין מה לעשות. צריך לשים את הדברים על השולחן, זה מה שמציק לכולם. אם יש דבר אחד שמשותף לכולנו זה ביטחון, אבל גם משותף לכולנו נושא הכספי. כשכולם בצרות, אז כולם בצרות. כן, אתם מכירים את הסקר המפורסם, את המחקר המפורסם, שפתקו אותו עשרות פעמים משנות ה-70, שהפחד ממוות הוא משני לפחד מצרות כלכליות. זה מה שבני אדם מפחדים ממנו. הפחד מאי-וודאות כלכלית הוא לוקח כמעט כל פרמטר אחר. ובאמת אנחנו רואים את הסיפור של מה שקורה עכשיו, ואני רוצה טיפה גם להרגיע ולהכניס טיפה דברים לפרופורציות. מדברים הרבה, אנחנו שומעים את הרעש מכיוון של המסעדנים, וענף הקייטרינג, וענף האירועים וכו וכו. בתחום הזה, כל התחום הזה שמייצר כל כך הרבה רעש, ובצדק, ליבי עם כל בעלי העסקים, החלק שלו בתוצר הלאומי הגולמי שלנו בכלכלה הוא בסך הכל 3%, כן? 3%. זאת אומרת, אנחנו עדיין כלכלת שירותים. זה מה שישראל טובה פה. אין פה מפעלים, אנחנו לא יצרנים כמו שהיינו פעם, אנחנו יודעים לייצא שירותים. כן, אבל אתה יודע, אני שומע אותך וזה הכל, ואני גם מסכים איתך, אבל כשיושב עכשיו בבית בעל מסעדה, או כשיושב עכשיו בבית בעל אולם אירועים, והוא יודע שעכשיו 50 איש, הוא לא מעניין אותו כל ההסברים האלה, הוא מעניין אותו, רן, משהו צריך להביא פרנסה הביתה, 4 חודשים כולנו תקועים, אין מה לעשות, זה משפיע על כולם, גם עליי ב-04, 04 זה משפיע, על ערוץ 20 זה משפיע, על כולם זה משפיע. בא ראש הממשלה, ממקד היום את העניינים, פתח דבריו, אומר, תוכנית שתשפיע על כל אחד, תיתן מענה לכל אחד לפחות חצי שנה הקרובה, כי הוא מבין שזה נמצא בבית של כל אחד. נכון, אני חושב שבישראל, בגלל שאנחנו כל כך עסוקים בסכסוך, בעצם בנושאים הביטחוניים, אנחנו לא תמיד נתנו את תשומת הלב הנכונה, לנושאים הכלכליים, ובישראל יש תפיסה שהיא נגד תפיסת העולם שלי, שהיא מאוד מאוד סוציאליסטית. ואני חושב שהפתרונות בדרך כלל הם דווקא הפוך. אבל לאחרונה צוחקים כל מיני חבר'ה מהצד השמאלי הכלכלי של המפה, צוחקים על חבר'ה כמוני ואומרים, פתאום אתם חושבים שהמדינה כן צריכה לעזור לעסקים קטנים. מה שהם לא מבינים זה שגם הליברטריאן, זאת אומרת, גם מי שחושב שהמדינה צריכה לעשות כלום, שום דבר, למדינה יש תפקיד, והתפקיד הזה זה לעזור לאזרחים בזמן מלחמה. שמעתי את שר הבריאות אומר, זה סוג של מלחמה, פשוט האויב שלנו כרגע זה לא מה שאמרנו בתרגילים בצבא, אויב סורי מחופר, אלא כרגע האויב שלנו זה הקורונה. וזה בדיוק המקום שבו המדינה כן צריכה להתערב, ולעזור, בעיקר אגב לעסקים קטנים, תכף נראה איפה היא צריכה לא להתערב, ומי מצליח להשפיע. כי מי סובל הכי הרבה מהדבר הזה, זה בדיוק אותו בעל עסק עצמאי, שהוא, אין לו ועד עובדים חזק שמאגד מלא אנשים מעליו, ואין לו מנוף פוליטי. הוא לא יכול להפעיל לחץ פוליטי על חברי הכנסת. ואתה יכול לראות שהמון קבוצות לחץ הצליחו להוציא כסף מהממשלה. מה זה כסף מהממשלה? זה כסף שלנו. זה כסף של אותו בעל עסק, בעל מסעדה, שהוא שילם מיסים כל החיים שלו, המון מיסים. ואת המיסים האלה עכשיו מי לקחו אנשים ש... במגזר הציבורי, שהשכר שם עלה ב-20%, בזמן שבשאר המדינה השכר היה לי עלה ב-11%. זאת אומרת, אני ממש מסכים שזה המקום שכן המדינה צריכה להתערב, למרות שב-99% במקרים המדינה לטעמי צריכה לשחרר. אבל כרגע, אם עסקים קטנים יקרסו, העלות תועלת, הנזק יהיה גדול יותר. ולכן כן, המדינה צריכה לעזור כרגע לאנשים.
שמעתי היום בערוץ המקביל את הפרשנים הכלכליים, אומרים שהמדינה צריכה לשפוך כסף על הכלכלה, פשוט לשפוך. אז קודם כל, מה, הכסף הוא בלתי נגמר, אנחנו לא מדפיסים עדיין, וטוב שאנחנו לא מדפיסים כסף, כי זה גורם לנו לאינפלציה. וכשאנחנו באים ואומרים, צריך לשפוך כסף, כי בכל העולם שופכים כסף. אז קודם כל, גם למדינה יש כמות כסף מוגבלת, ומי שאנחנו שופכים עליו, אנחנו צריכים לדעת שזה יחיה את העסק שלו. זאת אומרת שיש לזה איזשהו עתיד. עסקים בלי תקומה שאין להם המשך בשנה הקרובה. בוא ניקח, לא נעים להגיד, אתה מדבר על המסעדות. זה תחום מאוד מסוכן. בלי קשר לקורונה, רוב המסעדות קורסות, 90% מהמסעדות קורסות, בין שנה וחצי לשנתיים מהיום שהם נפתחו. זה עסק שהסיכון הוא מובנה בתוכו. האם נכון שהממשלה תשפוך לשם עכשיו כסף? אני לא בטוח, לא נראה לי. אבל לעומת זאת, העסקים הקטנים, כמו שאתה ציינת, בוא ניקח את אותו בעל חנות מקולת או את אותו ספר. הרי בסופו של דבר הוא יחזור לפעילות. אנשים באים וצריכים עדיין להסתפר, אבל הוא צריך כרגע איזשהו פער של כמה חודשים כשהוא בלי תזרים. פה המדינה כן יכולה לשים כסף. ובאופן כללי, אני רוצה רגע לדבר. יש פה סקטור שלם במדינה שעולה לנו 180 מיליארד שקל מתקציב זה, מחצית מתקציב המדינה, שהוא לא מודאג. זה הסקטור הציבורי. תהיה לו פרנסה, אין שם פיתורים. שם צריך להיות הקיצוץ המרכזי. אני מזכיר לך, כמו שרן אמר, המשכורות, אפילו אני טיפה אתקן אותך, המשכורות בסקטור הציבורי גדלו ב-25% בעשור האחרון. כמו שאמרת, בסקטור הפרטי, סך הכל ב-10%, ושם השכר הוא ריאלי. אנחנו יודעים שאתה מתוגמל ביחס לערך האמיתי שאתה מביא לשוק העבודה. החברות הממשלתיות, השכר בהם הוא הכי גבוה במשק. איך יכול להיות? מה זה הדבר הזה? 18,000 שח בחברות ממשלתיות. האם הערך שלהם היה כזה משמעותי שהם צריכים להחזיק שכר כזה גבוה? משם צריך להגיע כסף. אבל בוא נדבר קודם כל על המצב, כי שוב אנחנו הולכים גבוה גבוה. הבן אדם בבית שיושב, שמדברים איתו פנסיות תקציביות, זה לא מדבר אליו. בוא נדבר על מוכר הפלאפל, על מוכר הגלידה, אני לא יודע מה. יש לא חסר אנשים. רק כאן ברחוב אנחנו מכירים את החנויות שמשוועות לקונים ולאנשים, וצריך לומר שיש גם אפקט מסוים של פחד, כי אנשים מבינים שהמספרים, הגל השני, הוא צונמי לעומת מה שהיה הגל הראשון לפי המספרים, נכון לעכשיו, לאן שאנחנו הולכים. אז תן לי רגע רק לחבר את התיאוריה לפרקטיקה. העניין הוא באמת, כמו שאיציק אמר, זה שבמגזר הציבורי, כשהגל הזה יעבור אותנו, או שאנחנו נצליח לעבור את הגל הזה, יש לו עבודה. אומר אותו בעל עסק עצמאי, אומר, אני כרגע יש לי בעיה של מה שנקרא תזרים מזומנים. כל מי שניהל עסק בחיים שלו, יודע שלפעמים יש פער בין ההכנסות לבין ההוצאות. מה לעשות בישראל שיטה מאוד משונה, זה הכי פרקטיקה שאפשר. אתה נותן למישהו שירות, הוא משלם לך לפעמים גם חצי שנה אחרי. יש גם כאלה שזה יותר גרוע מזה. ולכן כרגע הם צריכים כסף כמו חמצן, כמו אוויר לנשימה. וזה באמת המקום שאני חושב שעסקים כרגע יכולים לקחת, נקרא לזה, מעין הלוואה. מה זה הלוואה? הם בעצם שילמו את זה בעבר, במיסים שלהם, במה שנתנו. הם צריכים את הדבר הזה כדי שהם יוכלו להתקיים, כי אם הם לא יקבלו את הדבר הזה והם פושטים רגל, זה יעלה למדינה יותר כסף לאחר מכן. וצריך להגיד גם את הדברים הלא נעימים לשמוע. המציאות משתנה. המציאות משתנה. מי שלא משתנה עם המציאות, הוא עלול להישאר מאחורה. כל בעלי עסקים שצפו עכשיו בנאום של ראש הממשלה, צריכים לשאול את עצמאים, בחצי שנה הקרובה, זה הסטטוס. מה אני צריך לעשות בשביל להתאים את העסק שלי ואת המודל העסקי ואת הפעילות שלי למציאות החדשה? הרי בואו ניקח את תחום המסעדות בתל אביב. יש מסעדות שמסגסגות בתקופה האחרונה. כן, מסגסגות בתל אביב. למה? כי הם הבינו שהן צריכות לצמצם בעלויות, לבנות מודל של שליחויות, או לעשות שיתופי פעולה עם חברות שנותנות את השירותים האלה, וזה הדרך להתקיים ולייצר פרנסה כעת. מי שיושב עכשיו בבית ולא שואל את עצמו, איך אני מתאים את העסק שלי, את המודלים שלי, למצב הקיים ולעתיד לבוא, יש סיכוי שהוא יקרוס, הוא צריך להתאים את עצמו. בדיוק כמו שבמלחמה קורים אירועים בלתי צפויים, צריך להתאים את עצמך למצב הקיים. נכון, אבל זה תמיד, זה לא משהו מיוחד לגבי הקורונה, וכאן בקורונה באמת יש אתגר, זאת אומרת, אני מסכים איתך, בכל שלב בחיים, גם זה כמו שפעם מי שזוכר היה בלוקבסטר, היו אנשים שולחים לספריית וידאו וקונים. זה לא כל כך פעם, זה עוד אני יודע. 90, שנות ה-90, לא? 90, כן. זה היה בילוי, לבחור את הסרט היה חלק מהבילוי. לא, ואז, לא יודע, אולי הצופים הצעירים לא מכירים את זה. ואז באיזשהו שלב התקדמו לכל מיני דברים כמו נטפליקס, ובלוקבאסטר אמרו, מה פתאום, מי ירצה להזמין סרט אליו הביתה? כל הרעיון זה החוויה של לצאת החוצה. ואין יותר בלוקבאסטר. זאת אומרת, זה בלי קורונה, בלי כלום, בלי שום דבר. אם אתה לא משנה את עצמך ומתאים את עצמך לצרכים של המציאות, אז אני מסכים עם זה. יש לנו כן איזשהו אתגר נוסף, כי אתה אומר,
אני מצד אחד כן מבין שיש אנשים שהם נפגעים שהם לא אני. זאת אומרת, החשש הגדול שלי כרן זה להדביק מישהו מבוגר. זה החשש שלי, ולכן אני בעצם סופג איזשהו נזק, למרות שאני לא זה שאמור לסבול מזה. אבל מה לעשות, אנחנו חברה, כן יש כאן איזושהי התחשבות, נראה לי בסיסית ביותר, ולכן יש פה איזשהו אתגר איך שומרים מצד אחד גם על הבריאות, מצד שני על אותם העצמאים, ושוב, האוכלוסייה שסובלת כאן הכי הרבה, בצורה, גם הייתי אומר באופן כללי בלי קשר לקורונה, אבל במיוחד בזמן לקורונה, זה העצמאים. למה? כי אין להם את הלובי הזה, החזק הזה בכנסת, שיכול לבוא ולהגיד, חבר'ה, אנחנו מקבלים את ההטבות, אנחנו לוקחים עכשיו מהקופה של המדינה מאות מיליונים. הם אלה שבעצם, אגב, הכלכלה בישראל בנויה על האנשים האלה, על היוזמה שלהם, על העשייה שלהם. אחר כך אנחנו ניגע קצת יותר בנושא הכלכלי, אבל בואו קצת ניכנס לפרקטיקה, לתכלס, למה שקורה, הגבלות של בתי כנסת, אולמות אירועים, אמרנו 50 איש, בתי כנסת, והתקלויות כ-20 איש, עד 20 איש, וארגון בתי הכנסת קורא היום לגבאים בהודעה שהם הוציאו ממש מיד אחרי הדברים של ראש הממשלה בנימין נתניהו, הגבאים חייבים להיערך באופן מיידי לצמצום מספר המתפללים, אסור לזלזל בהנחיות, כך בהודעה שהם מוציאים, וצריך לומר שבתי כנסת זו נקודה רגישה, כי בתי הכנסת, הכל רגיש, כן, אבל בתי הכנסת חזרו, התחילו לחזור לעצמם רק לפני פחות מחודש. כן. התחילו לחזור לעצמם ליותר אנשים, כחודש. ושוב, חזרה אחורה. אגב, גם עכשיו, כשבתי הכנסת עד היום עם האישור של 200 איש, נכון? בבתי הכנסת? לא יודע. עד 200 איש היה עכשיו, לא מהיום, עד היום. עם המסכות, עם הכל ביחד, עדיין אתה רואה מי שנוסע פה ברחובות, אתם מגיעים לאולפן ואתם רואים שיש פה, גם בחוץ עדיין, למשל אצל החרדים פה, מתפללים בחוץ, הם לוקחים את זה אפילו צעד קדימה, לא מסתכנים. אבל עדיין אנחנו יודעים שמקומות ההדבקה הם במקומות שאנשים נמצאים בהם זמן רב. במקום סגור. ובמקור סגור וביחד. אולמות זה כך, מסיבות, ראינו מה קורה בתל אביב, אתמול שלחו לי תמונות מתל אביב, אז היה. זה פשוט, זה פשוט שערוריה. המחאה הזאת והעוצמה שהקימו עובדי הבמה והאומנים, פה אתה יודע, מי שצועק הוא גבר, באמת, ומי שסלח לי אלים הוא גבר. האם באמת היה צורך כלכלי כזה גדול של מדינת ישראל לאפשר אירועים של מעל 200 איש, אירועי תרבות? האם באמת הכלכלה שלנו עמדה על הסיפור הזה? תראו איזה נזק, תראו איזה נזקים, ראינו את המסיבות. האם באמת היה צורך בכל אותם מופעים שאנשים נצמדים אחד לשני? הרי פה בדיוק הבעיה, לחצים האלה ופוליטיקאים פופוליסטים שפשוט נלחצים מציבור ומקבלים החלטות חסרות אחריות שעכשיו, הנה, כולנו משלמים עליהם. זה מה שצריך ללמוד לפעם הבאה, לבחור היטב איזה סקטור אנחנו משחררים ומה ההחזר על ההשקעה שלנו, על אותה החלטה. כן, אני אומר שוב, אני רוצה לחזור רגע לנקודה של בתי הכנסת והאולמות, זה מקומות של כאב. בתי הכנסת זה לא עניין כספי, זה עניין רוחני, עניין קהילתי, עניין חשוב, עם השלכות, ואולמות האירועים. אנחנו הולכים לאירועים, מוזמינים אותנו, אתם רואים אירועים, אתם רואים איך שזה נראה, זה לא נראה טוב. זה נראה רע. זה לא נראה טוב בלשון המתה, ואפשר להבין באמת בהחלטה הזאת, אין מה לעשות, זה מקומות שצריך לצמצם כדי להציל חיים, במיוחד במקומות שנמצאים זמן רב יחד. באולמות אירועים זה לא רק הריקודים או החיבוקים, זה גם הישיבה בשולחנות, יושבים ביחד, אוכלים, מתעצים, כל מה שאתם רוצים, מסכות אין. לא קיים. ובדברים אחרים יש יותר אולי הקפדה, או אפשר להקפיד יותר על הכללים. אתה לא מצפה שבאירוע כולם יהיו עם מסכות, אתה לא יכול לאכול. בדיוק, זה לא עובד. בתי כנסת, שוב, זה עניין של, למרות שאני אומר, אני למשל משכן זבולון בקריית אתא, בית כנסת עם המון אנשים, מגיעים לפי, הגיעו עד השבת האחרונה, וגם עניינים כל יום, אבל מגיעים לפי הכללים, כולם עם מסכות. זה גם זה לא קל. וקריאת התורה, חוץ מבעל הקורא, גם האחרים, הכל נראה כזה לא פשוט, זה גם ככה לא פשוט, והתפילות שהיו שעתיים כל הזמן גם מתקצרות יותר, אתם מכירים את זה, אבל כשאתה מסתכל על הכל ביחד, אתה בהחלט יכול להבין את המצב. המצב, אני אומר, צריך באמת לחלק את זה לשניים, וכמו שעשה את זה ראש הממשלה, מצד אחד אנחנו רוצים לשמור על המצב הבריאותי שלנו, מצד שני, כמה שפחות לפגוע בעסקים. כי זה המצב, וצריך לשים לב נקודה אחת, מי שלא שם לב בדברים האלה של ראש הממשלה ושר הבריאות וכל ההחלטות שהתקבלו הערב, זה שבנושא של העבודה, בתוך מתחם העבודה, בינתיים לא השתנה שום דבר. זאת אומרת, זה נשאר כמו הגבלות האחרונות, מסיכות וכל הדברים האלה, כי מדינת ישראל מבינה, הממשלה מבינה, שאם זה קורס,
יש אנשים שכבר מגיעים לסף יאוש וכבר הבריאות גם לא אכפת נכון, להם. נכון, זה בעצם הייתה הגישה בארצות הברית. אני רוצה לומר כאן, לציין לטובה, כי אנחנו תמיד יודעים בישראל ללכלך על מישהו, קשה לנו לפעמים לפרגן. האוכלוסייה החרדית היום, אני חושב, מקפידה על המסכות ועל הריחוק יותר מכל קבוצה אחרת. בסך הכל מדובר באוכלוסייה ממושמת, אז הייתה התחלה מאוד מאוד צולעת, לפחות מהחוויות האישיות שלי, כשאני גם הולך ברחוב, אני רואה שהאוכלוסייה החרדית מקפידה מאוד, ואפשר ללמוד מהם. טעו בהתחלה, עשו הפקת לקחים. לגבי הנושא הכלכלי, מה שרוצים להגיע, רוצים להגיע למצב כזה שכשמזהים איזשהו אירוע של קורונה, אפשר לבודד ספציפית את המקום הזה, כדי לאפשר לשאר המשק לפעול. זאת אומרת, יש לנו מה שרצינו ליישר את העקומה או לשטח את העקומה. היינו צריכים לשים את כל המדינה בסגר להרוויח זמן. לא רוצים לעשות את זה שוב, מכיוון שהפגיעה בכלכלה לפעמים יכולה להיות כל כך משמעותית, שבמקרים מסוימים יכולה להיות יותר חמורה מהנגיף עצמו, שלא לדבר על השפעות פסיכולוגיות ואלימות במשפחה ועוד כל מיני דברים שהם תוצר לוואי. הרעיון עכשיו הוא כמה שיותר בדיקות ולדעת לבודד את האזורים הספציפיים המסוכנים. אגב, הפתרונות הקלים שאומרים טוב שהקשישים יבודדו את עצמם, זה גם לא פשוט. אדם שהוא בן 90, שהוא רק יושב בחדר שלו לבד, זה לא פתרון. זאת אומרת, צריך לעשות כאן את העבודה בשכל, ברצינות, בתכנון נכון ובגמישות מחשבתית. כלומר, צריכים להבין שהדברים הולכים להשתנות. יכול להיות שכל שבוע יהיו לנו הנחיות חדשות, ויש כאן אחריות גם על הממשלה וגם עלינו האזרחים. כותב כאן, זהב אחרם הוא כותב את נתניה וולדשטיין, צודקים מאוד. בואו נראה מה עוד מהתגובות. אמיר אברמזון שואל שאלה טובה, אבל יש לה גם תשובה. מה עושה את חוף הים הצפוף לא להיחלל באיסורים של אולמות אירועים ודומה? זה מקום פתוח. זה ההבדל. זה מקום פתוח. זה בדיוק כמו, אני יודע שזה נראה, שאתה בא לחוף, זה נראה המוני. הייתי בחוף תחלת בטבריה בשישי שעבר, שמרו על הכללים, מרחקים, משפחה, משפחה, יושבים, בסך הכל בסדר, במים, מה לעשות, אנשים יותר צפופים, זה גם בים, עכשיו יש מדוזות, אז בכלל אין בעיה, תמיד בשלושת השבועות מתקרבים לכיוון הזה, תמיד המדוזות, אבל זה חלק מהזה. אבל בחוף, בסך הכל, צריך להבין שזה בדיוק כמו ברחוב. זה המון אנשים ביחד, אין הבדל, אנשים תפסו את החוף, כאילו זה ה... לא. אני יכול לומר לך, השבוע שעבר הייתי במילואים. עכשיו, הצבא מאוד השתדל, היינו מה שנקרא בקפסולות, אז זה הייתה הפלוגה פה, הפלוגה שם כמה קילומטרים, אוכלים מנות קרב כל ארבעה אנשים בקפסולות, ישנים באוהלים של שניים, באמת היה אתגר עם הדבר הזה, אבל כשאתה עושה תרגיל שטח, או תרגיל סבך, אתה בסוף בשטח פתוח, אתה לא תעשה את זה עם מסכה על הפנים, גם כי אתה כנראה תיחנק מהמאמץ, וגם כי זה לא ריאלי, אתה לא יכול להיות עם כל הציוד שלך ועם מסכה על הפנים. אבל זה בשטח הפתוח. כשאתה עולה לטיולית, אתה צריך לשים את זה. טוב, רגע לפני הפסקה, אספר לכם שבהמשך, גם הנושאים הרגילים, אתם יודעים, יש הקלטות, יש מנדלבליט, יש ניר חפץ, יש פרגו, יש הרבה שמות מעורבים שהמכנה המשותף שלהם הוא הקלטות. יש הרבה כאלה. שקובעים לנו את החיים, והמכנה המשותף שלהם הוא הקלטות. יש עוד מכנה משותף, מוסתרות. אנחנו נהיה גם עם הדברים האלה, עם כל השאלות שלכם ועוד עניינים, כמובן גם כל ההתפתחות עם הקורונה, כל מה שנקבל, נדווח כאן, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים בצל הגל השני של הקורונה, הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו, חדשות 20, מה קורה? בסדר. תגיד, אני אמרתי כאן בפתיח של התוכנית, שלקחתי את המשפט הזה של ראש הממשלה בנימין נתניהו, את ההבטחה הזאת של החצי שנה, סיוע, הוא הגדיר את זה, ערכת סיוע כלכלי, משהו כזה, ערכת... נכון. לקחתי את זה לכיוון של בחירות, כי מי שמתכנן את החצי שנה קדימה, לעזור ולסייע... בלי שיגידו לחודש, לחודשיים, שלושה, אז מריח בחירות ומתחבר עם אירועי המים האחרונים, אתה מדבר עם חברי כנסת שרים. אנחנו יודעים שהם לא יודעים, הם כל הזמן שואלים אותנו אם אנחנו יודעים מה קורה, אבל אין לך רוח. מדינת ישראל בדרך לבחירות בועז, ועיוור מי שלא רואה את זה, חברי הכנסת גם מבינים ויודעים את זה, כמובן שהכל יכול לקרות, אבל אם אני יכול ככה באיזושהי הערכה זהירה לפי הימים האחרונים בכנסת שהייתי שם, אני מעריך שאיפשהו סביב חודש אוקטובר, הכנסת הזאת מקסימום תתפזר, רוצים לבלום קורונה, כי כרגע אי אפשר לפזר כנסת, אבל אני אומר לך חד משמעי, שאם היום לא היו 1,000 נדבקים והיו 100 נדבקים, נתניהו היה מפזר את ישיבת הקבינט ואומר, חברים, אני הולך לבחירות. הוא לא עשה את זה, כי באמת אנחנו נמצאים במצב בעייתי מאוד סביב התפשטות נגיף הקורונה, אנחנו באמת לא, לדעתי רוב האזרחים לא מבינים
מבינים את גודל השעה. אם המצב היה יותר מאפשר, נתניהו היום היה מפזר את הכנסת. צריך לומר נקודה אחת, שהיום הוא לא היה יכול לפזר את הכנסת, כי אז הוא היה ממליך באותו רגע את בני גנץ. הוא צריך לפזר אותה על משהו שכחול לבן דופקים את ההסכם לצורך העניין. אם אני שנייה... אבל זה הולך זה ביחד עם זה, ועם הריבונות, ועם כל הדברים ביחד, ואז יש טריגר. אני אומר, אם אני שנייה מנסה לזהות את הסיטואציה, אני לא בטוח על כמה נתניהו התעקש על עניין נבצרות, הוא מבין את החשיבות של להיות ראש ממשלה מכהן בזמן בחירות, אבל בסופו של דבר הוא יעדיף לתת לו את השלושה חודשים להיות ראש ממשלה מאשר... בחיים לא. מאשר שהוא ראש ממשלה שנה וחצי. דקה אחרי שיוצא גם את הסיפור לא חוזר. ממש מנדלבליט וחבריו ייתנו לו לחזור, עזוב, נו. או ש... נתניהו יודע את זה יותר טוב מכולנו, זה לא יקרה, כן. או שאם בני גנץ יהיה ראש ממשלה שלושה חודשים, הוא לא יהיה. לא, אני אומר, אם הוא היה ראש ממשלה שלושה חודשים, יכול להיות שהוא לא מגיע אפילו לחד ספרתי בבחירות הבאות, זה גם משהו... לא, לא, אבל נתניהו, אם נותן לו את המלוכה אפילו לדקה, הוא לא חוזר. עד היום יש חוק שאומר בפורש במה מדובר, מי ש... ניתחנו את זה גם פה, את הפסיקה של בגץ. הם לא מתערבים בחוק הנוכחי, הם השאירו שם פתח. הפתח, הם מחכים לרגע הזה שבני גנץ יחליף את ראש הממשלה בנימין נתניהו. וראש הממשלה בנימין נתניהו, אתם יודעים מה, אני אומר את זה במילים מאוד פשוטות, לא יעשה רע לעם ישראל וימליך את בני גנץ. מסכים. זה הכל. זה כאן, שם נמצא. אחריות לאומית. אחריות לאומית. זה ממש אחריות לאומית. עזבו את הקטע האישי. את הקטע האישי, מה שראש הממשלה בנימין נתניהו כבר עשה למען עם ישראל, הדברים שהוא עשה, ספק אם מישהו עוד ירשום הצלחות כאלה והישגים כאלה, פופולריות שכזו. אתם יודעים, אני מקבל, אנחנו מקבלים בוואטסאפ הזה של 0404 והאולפן הפתוח. תיקח, תסתכל. יש כאן, אני לא מגזים. ראש הממשלה אפילו אולי שומע את זה עכשיו פעם ראשונה. אלפי הודעות, אנחנו יכולים להראות את זה, אלפי הודעות של אנשים, תפתחו אדסטארט לסייע לראש הממשלה, אני נותן 1,000 שקל, ומתי יש לי פה שמות של אנשים, זה לא תפקידי להתעסק בזה, אבל הנה אני מספר, אלינו את הנקודה, אז אני מספר. עם ישראל ברובו אוהב את ראש הממשלה, תומך בו, והוא רק מתחזק עוד ועוד. זה לא אדם שצריך לעשות לעצמו כבר. הוא עשה את התהילת עולם שלו, הוא קנה ברחבי כל העולם. היום אם הוא פשוט, הוא יודע שאם הוא ימליך את בני גנץ, המדינה הזאת צוללת. אגב, צוללת. בועז, אני גם חושב שהדברים האלה, מה שהיה פעם מתחת לפני השולחן, היום הם כבר על השולחן באופן גלוי, האחריות לאומית, זה משהו שכבר מדברים עליו, גם שרים, גם ראש הממשלה מדי פעם בא ואומר את זה, ויתרה מכך, מי יכול להזכיר לי מתי בני גנץ אמר, כאשר אני אהיה ראש ממשלה, אני אפעל 1, 2, 3, אני אעשה ככה, המדיניות שלי תראה ככה. אני חושב שגם באיזשהו מקום כבר בני גנץ באמת מתחיל להבין שמשרת ראש הממשלה, לפחות בעת הנוכחית, זה משהו שגדול עליו בכמה וכמה מידות. עוד משפט אחד בנושא, אם אפשר. גם יש לנו אנשים בעם שלנו שלא אוהבים את ראש הממשלה, אבל גם הם לא יכולים להכחיש את העובדה שהוא 10 רמות מעל כולם. זאת עובדה מוגמרת לגמרי. כן, בואו, אני רוצה כאן להקריא הודעה של שר הפנים, משרד שר הפנים. טוב, אנחנו פה נעדכן כל הזמן בחדשות שמתרחשות וקורות. שר הפנים אריה דרעי סיכם הערב עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, בואו נראה אם יש כאן משהו חדש. שר הבריאות ועוד רשימה של אנשים, כי בתי הכנסת ימשיכו להתפלל עד 50 איש, כפי שהיה עד כה, והלוויות יערכו עד 50, אמרת קודם 50, והלוויות יערכו עד כה עד 50 איש. המלצת ראש הממשלה משרד הבריאות הייתה להוריד את מספר המתפללים ל-20, אולם בקשת השר דרעי התקבלה. דרעי אומר כך, אני מצטט אותו, לא ייתכן שבמסעדות, ברים ומועדונים, שהסכנה שם גדולה 7, אפשר יהיה להכניס 50 איש, ובתי הכנסת ייכנסו רק 20. והמועדונים לא מקפידים על מרחק ולא כולם מוטים מסכות, בתי הכנסת לא אוכלים, אין ריקודים, המתפללים מקפידים על חבישת מסכות, ריחוק חברתי ושמירה מלאה על ההנחיות, ואותם רצו להגביל ל-20. אגב, אני חייב להגיד עוד נקודה, מידיעה, לא מבתי הכנסת הייתה ההתפרצויות של התחלואה. זה מקרה אחד, אני יושב באיזו ישיבה, וזה לא מבתי הכנסת, זו עובדתית. תראה בתל אביב, תראה את ההתנהלות של בתי הכנסת. תשמע, איזה מנהיגות הייתה שם בסגר הקודם. מה שבדיוק אתה לא רואה, לא ראית בברים, אני מסתובב בתל אביב, בדיוק ההפך היה ברגע שפתחו את הברים. לא היה שמירה על הנהלים. תראה, תפתחו את הסטורי, תראו, אני לא צריך באינסטגרם את ההתנהלות של החבר'ה הצעירים. ואני אומר לך, בתי הכנסת, התהליך ההפוך לגמרי. יוזמה והקפדה, גם שחלק לא היו מהנהלים, הראשונים שהוציאו את המניינים החוצה, וחילקו את זה לחצרות, וכמה מניינים בשעות מפוזרות. תשמע, זה תמונות מדברות. אפשר לשים את האצבע להתפרצות הגל השני,
זה בדיוק אותו שבוע 50 בחודש סוף מאי, נכון? סוף מאי, שיולי אדלשטיין נתן הוראה להוריד מסכות בבתי הספר. שבוע לאחר מכן, מהדבקה, קצב הדבקה של מספרים דו-ספרתיים, קפצנו לתלת ספרתי, נכון, אגב. עובדתית זה נכון. ומשם המרחק לאלף נדבקים ביום קצר. ומאז בתי ספר התחילו להסגר, ותלמידים בבידוד. 25,000 בבידוד, כן. מילת המפתח פה זה מסכה. אני קורא כל כך הרבה מקרים בפייסבוק, אנשים שמרו, אני הייתי, עם, לא אני, כן, מי שמספר את זה שיש לו קורונה, בגלל שהיה מסכה, היה באזור עם עוד אנשים ולא נדבקו. כל כך חשוב להקפיד על זה. זה לא כי אני מפחד להידבק, זה כדי שאני לא אדביק. ולכן נכון. אנשים צריכים להיות עם אחריות אישית ולהיות עם מסכה גם כשזה לא נוח. אני לא מדבר על מי שיוצא לריצה כרגע והוא לא יכול לנשום. אבל תסכימו איתי כשבמקומות מסוימים שאנחנו מגיעים אליהם, רואים שההנחיות יותר מקפידים על ההנחיות. כן, גם אנשים מהירים אחד לשני. אתה שם לב, מהירים, זה מתחיל להתאפס. ואני אגיד עוד משפט, ואני אומר את זה מידיעה, כי אנחנו מסתובבים ורואים את זה. הלוואי שבהרבה מקומות בציבור החילוני, באזורי בילויים וזה, ילמדו מהחרדים. אני מסכים, אני אומר, אני אמרתי עכשיו חרדים מקפידים יותר מכל אחד אחר. אני רוצה רק לומר, חוץ מההנחיות של הממשלה, כמו שאני אומר לחיילים שלי, בסוף יש כאן עניין של אחריות אישית. בן אדם צריך להיות עם שכל ישר, הוא כרגע נגע במלא דברים עם הידיים שלו, שילך וישטוף ידיים, הוא הולך ליד אנשים מבוגרים שישמור טיפה יותר מרחק. אין שום סיבה שלא תהיה מסכה, אלא אם אתה כרגע אוכל, מבצע פעילות גופנית, או נמצא בבית שלך עם עוד אנשים שאתה רגיל להיות איתם. חשוב לי, אבל בועז, כן להגיד את הדברים, כמו שראש הממשלה אמר היום, שחשוב להגיד את הדברים כהווייתם. זה לא משנה כמה אחוזים מהאוכלוסייה יקפידו על ההנחיות. אם לא נלך חזרה לסגר וצמצום עובדים במקומות עבודה, כמו שהיה בעבר, הנגיף הזה יישאר איתנו עוד חודשים ושנים. כל מדינה שסגרה, התמודדה עם הנגיף, שראות זה מצוין בניו זילנד. מדינות כמו שוודיה שאמרו, אנחנו חיים עם הקורונה, הגיעו ל-5,000 נפטרים. סליחה, לא נפטרים, מתים. 5,000 מתים יש היום בשוודיה. אין שום פתרון אחר, כי מספיק אחד שיגיע למקום העבודה וידביק אנשים במכפלות. זה לא אני הדבקתי את רן, אז אני ורן חולים. זה אני הדבקתי את רן, רן הדביק עוד 10, שהדביקו עוד 100. מה שנקרא המגה מדביקים. אבל איפה מגה מדביקים באמת מייצרים הכי הרבה נזק? כמו שאמרנו מקודם, איפה שיש התקהלות. שימו לב שלפי כל החקירות האפידמיולוגיות, מה שזה. שימו לב שדווקא מקומות העבודה במשרדים הגדולים, בתל אביב, בירושלים, בחיפה, דווקא שם לא ראינו הרבה מקרים. דווקא שם הקפידו על הנהלים, כי הבינו מה חברה יכולה להפסיד. חילקו לקפסולות, חילקו לימי עבודה, נתנו ציוד הביתה, ושימו לב, לא משם מגיע ההידבקויות, מהאירועים, בצעירים, ובקלויות. כותב לנו, עדיאל, תפתח עיתון של היום, יש שם את שרשרת ההידבקויות ממסיבות הסלבס, אז שלא יבלבלו את המוח על בתי כנסת, כך כותב עדיאל, וזה מדויק, אבל הם מורמים מהם. כן. 20% נדבקים בערים החרדיות, זה נתון ממשרד הבריאות, עם זה אי אפשר להתווכח. 20%, סך הכל, אם אנחנו לוקחים את זה על פי כמויות אוכלוסייה, נראה לי זה ממוצע ומטה. לא, אני אגיד לך יותר מזה. תשמע, צריך תמיד להסתכל גם על על האמת, על המספרים. החרדים חיים גם ביותר צפיפות. זהו, זה הנקודה. ואתה ציפית שם להרבה יותר הידבקות. נכון מאוד. זו נקודה חשובה. ובגלל שזה במספרים כאלה, זה רק מראה לך כמה הם מקפידים. זו נקודה חשובה. אפשר לומר שיש מושבים בצפון ובדרום שהם לא יודעים מה זה קורונה. מבחינתם כאילו זה לא קיים, מכיוון שזה יישוב מבודד. אנשים לא כל כך נכנסים למשם, עובדים בעבודות שהם לא מגיעים בהתקהלות עם אנשים אחרים. לעומת זאת, ריכוזי ערים, ירושלים, תל אביב, גם חיפה, שזה לא יישוב, זה עיר. ברגע שאתה באיזושהי צפיפות ואתה הולך למקום העבודה שלך, כל מי שאתה פוגש אותו, אתה בעצם פוגש את כל מי שהוא פגש בשבועיים האחרונים. ולכן מאוד הגיוני שבעיר צפופה, כמו בני ברק, או בכלל בערים, אשדוד, אשקלון וכן הלאה וכן הלאה, הגיוני שיש שם יותר קורונה. זה אגב, יש שינוי בהנחה לבתי כנסת, אמרתם? זה בסופו של דבר? כן, דיברנו, 50. 50 אנשים מעולים. 50... אני רוצה עוד מילה אחת על המניינים. אני חייב לומר, אנחנו באזור שלי התחילו לקיים כל כך הרבה מניינים בחוץ. נראה לי שיהיו אנשים שימשיכו את זה גם אחר כך, נוצרות קהילות חדשות, זה מאפשר להרבה דברים, זה יפה. מה שיצא קצת טוב בעניין הזה, שנכנסנו לקיץ, אתה יכול להתפלל בחוץ, זה לא יורד גשם. היה לנו בקורונה גם ימים של גשם. צריך לזכור, אז אנחנו כבר בקיץ. הפסקה קלה, אחר כך הסרטונים שלכם, השאלות שלכם, המנדלבליט שלכם, נרחפת שלכם, הכל שלכם. מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, השעה השנייה שלנו כאן, יחד איתכם, עם הסרטונים שלכם, הדעות שלכם, כל מה שאתם רוצים שאנחנו נדבר עליו כאן באולפן. בואו נקפוץ לסרטון של מוריס זכאי, ממיתר שליד באר שבע. הנה. ערב טוב בועז, וערב טוב לפאנל המכובד, אני מורי זכאי ממיתר. ראשון ליולי הגיע, וכמדומני ככה הבטיח, יתחילו בהחלת הריבונות על יהודה ושומרון וים המלח. לא יודע, יש לי הרושם שראש הממשלה גורר רגליים ומאסס. אין לי מושג למה. אולי אתם תוכלו להאיר את העיניי ולומר לי אם יש משהו מסתתר מאחורי זה? מה שמסתתר מאחורי זה, זה נראה לי אופנוע ארלי ככה, תותחי כזה. אבל שאלה טובה, אני רוצה להוסיף עוד סרטון חברים שם של משה מוכתר, כי זה גם באותו רעיון של הסיפוח, בוא נראה את זה ואז נתייחס לשניהם. מר בנימין נתניהו, אני מתחנן בפניך שתדאג לאזרחים שלך, שבחרו בך, ששרתו בצבא למען המדינה הזאת, אז אני מבקש ממך, הנה ממך, תדאג לנו, תעשה את הסיפוח, ושיהיה לך בהצלחה. כשאתה רואה את זה מתושב מעלה אדומים, זה, אתה מבין את התסכול, כי זה לא מישהו שגר באזור שלי, בכלל צריך לחשוב בעניין הזה. הזוי שמישהו מלא אדומים, אגב מלא אדומים לפני כמה שנים, אני זוכר דירוג של רשויות מקומיות, של איכות, הייתה מקום שני, אם אני לא טועה, באיכות חיים, פעם אחת אפילו מקום ראשון, שואם מתחרה איתה כל הזמן. תעשו עכשיו ראשי ערים שם, מבסוטים, ראשי המועצות. בני קשרל מבסוט. כן, אבל עדיין אני אומר, כשאתה רואה את האנשים האלה, שהוא מדבר מהלב, אתה רואה שזה מפריע לו, כאילו מה, אנחנו סוג אחר, אנחנו לא אזרחי מדינת ישראל, אני שוב אומר, אני לא רואה שום אפשרות לסיפוח, כי אנחנו הולכים לבחירות, אבל זה סיפוח. אז רק אני אבקש, בואו ננסה לקרוא לזה החלת ריבונות ולא סיפוח. יש לזה משמעות... כן, לא, כולם יודעים איך אנחנו קוראים לזה. לא, זה שוב נורא. אני לא צריך החלה בכלל, קיבלנו את זה כבר מזמן. אתה רוצה לחזור לפרשת לך לך? קיבלנו את זה מזמן, אני לא צריך להיכנס לזה. אבל אני אומר לך מדוע זה חשוב לי, מכיוון שאני רואה שיש ארגונים שמנסים כל הזמן לטרפד את זה. ולכן, צריך להסביר, מבחינה משפטית, יש אנשים חוששים קצת ממשפטים. השטח הזה שלנו, לא, אני שם את זה בצד, מה שנראה לנו ברור, הוא לא ברור באקדמיה, הוא לא ברור בהרבה ערוצי תקשורת, הוא שלנו, ולכן אני בסך הכל מכיל את החוק. עכשיו לגבי הביקורת שניתנה כאן. אני קוטע אותך לשנייה אחת, כי אנחנו פה רוצים גם להתקן את ההודעה המשותפת, נקצר לכם, של משרד ראש הממשלה, משרד הבריאות. בואו נעשה סדר להגבלות, לדברים שנכנסים ומתי, וזה כך. הגבלות התקהלויות, אולמות, ברים, מועדונים ובתי תפילה עד 50 משתתפים בכפוף לאישור ועדה בכנסת, יאושר. התקהלויות במקומות סגורים, שימו לב, עד 20 איש, וזה ייכנס לתוקף החל מ-8 בבוקר. מחר 8 בבוקר עד 20 איש. בשביל להבין את המשמעות של הנקודה הזאת שאני אתעכב עליה, אנשים מביאים לשבת, לקידוש, חברים הביתה, עד 20 איש. אסור יותר, אסור יותר. וכמובן, גם הדברים האלה על פי ההנחיות, עם מסכות כל הדברים, כמובן, גם הגברת האכיפה, כך מודיעים לנו, הגברת האכיפה להתקלויות במרחב ובמרחב הציבורי. יותר כנסות יהיו ממחר בבוקר, חברים. אתם הולכים בלי מסכה, אל תתפלו עם שוטר, יקפוץ עליכם, ובצדק, זה סיכון חיים ללכת בלי מסכה. ואנחנו כולנו שוגעים בזה. אני אתמול נכנסתי פה ממש לידינו למטה בחנות, שכחתי לשים את המסכה, כי יצאתי משידור. והוא אומר לי בחנות, אתה לא יכול להיכנס ככה, ורצתי, הוא צודק, צודק, ואם הייתי חוטף דוח, הייתי צריך לקבל אותו. ונושא נוסף שמדברים עליו, תמיכה כלכלית נוספת למגזרים שיפגעו. זה בעצם הנושא. אז נסכם, עד 50 משתתפים באולמות, ברים, מועדונים, בתי תפילה, שזה בתי כנסת, ישיבות, התקהלויות במקומות סגורים עד 20 איש, זה כבר מ-8 בבוקר, והגברת האכיפה להתקהלויות מרחב הציבורי, המשטרה תגביר את האכיפה, ותמיכה כלכלית נוספת תינתן למגזרים שיפגעו. זה המצב, ובואו תמשיך את ה... חוזרים להחלת הריבונות. הכל קשור. האמת שהכל קשור, כי אם לא היה את המשבר הזה, היה אפשר לעשות דברים אחרים. בכל מקרה,
בנוגע להחלת הריבונות, תראה, אנחנו פרגנו מאוד לראש הממשלה לפני רגע, אני חושב שבאמת יש על מה. הדעה שלי היא מה שנקרא טיפה יותר ניצית, אני רוצה החלה על כל יהודה ושמרון, כולל שטחי A ו-B, וכרגע על מה שמדובר זה בין 15 ל-30 אחוז משטחי C, שזה מעט מאוד. ומצד אחד יש בזה גם משהו שקצת מעליב, כי אם אתה אומר אני מכיל ריבונות על מעלה אדומים ועל אפרט, למה אתה לא מכיל ריבונות על יצהר ויתמר? מה, הם אלה שולחים להיות אזרחים שאולי ידברו עליהם? אפשר לפתור את זה? בסך הכל אפשר לומר, וזו השורה התחתונה, אני מבין את ראש הממשלה. זאת אומרת, עם כל הרצון שלי, שאני רוצה להכיל ריבונות על הכל, בסוף יש לו מגבלה של הכוח הפוליטי שכרגע קיים בידיים שלו, ומה לעשות, הוא בקואליציה מאוד מאתגרת, ויש עניין של אסטרטגיה, איך אתה רוצה לעשות את זה מול האמריקאים. אם האמריקאים לא יתנו בסוף שום דבר, הוא צריך בכל זאת לעשות את זה. אבל אם מדובר על עיכוב זמני כדי להשיג את זה בצורה יותר רגועה, יכול להיות שזה שווה. כלומר, אני אומר, אני רוצה החלת ריבונות על הכל, אני מוכן לקבל, כי אני פשרן, אני לא מבקש כרגע לכבוש את ירדן, למרות שמרץ טענו את זה עליי, בינתיים, אני מוכן לקבל החלת ריבונות לחלקים מסוימים, כל עוד יהיה משפט שבא עם זה, כרגע. כרגע אני מכיל ריבונות רק על הדבר הזה, אני לא יכול להכיל ריבונות על דברים אחרים, ואם זה אומר שעיכוב יהיה עוד שבוע, שבועיים, כדי שיהיו הבנות יותר טובות עם האמריקאים, נראה לי שזה הגיוני. כן. אפרופו אמריקאים, יש פה זווית שאולי אנחנו, אף אחד מאיתנו לא רואה. הבית הלבן מתמודד, הנשיא טראמפ בעצמו, מתמודד עם כמעט 120 אלף מתים בארצות הברית. הוא מתמודד עם סקרים של מינוס 10 עד מינוס 15 אחוז בסקרים. ג'ו ביידן, מי היה מאמין שג'ו ביידן יוביל עליו בכאלה מספרים? יכול להיות שיש פה דברים מאחורי הקלעים שאנחנו לא רואים, ואין גב אמריקאי. וראיתם את בוריס ג'ונסון השבוע, איזה מאמר הוא כתב בידיעות אחרונות, הוא מתנגד, אירופה מתנגדת, צריך פה תנופה בינלאומית. למעשה, התנופה היחידה שאתה מקבל זה האמריקאית, והיא מספיקה. אבל יכול להיות שאין כרגע שעת כושר לבית הלבן, הנשיא טראמפ, לתת גב לסיפור הזה. רק דבר נוסף. ואיפה עוד אנחנו יכולים לראות את זה? שימו לב לגבי התבטאויות של השרים. אנחנו מקבלים מסרים מאוד סותרים. מה שאני לומד מזה, זה שכנראה שאף אחד לא חשוף באמת למפות. אז או שלא קורה כלום ולא חושפים אותם, או שקורה מהלך כל כך גדול שאי אפשר לחשוף אותם. אז יש פה יותר מדי כרגע סימני שאלה מאחורי הקלעים. אתה צודק. היום בריאיון שנתן בולדן לכלי תקשורת ישראלי, הוא אמר את הדברים הבאים. כל יום שנתניהו לא מכיל ריבונות, זו טעות בשבילו ובשביל עם ישראל, כי טראמפ עכשיו נכנס לתקופת בחירות, והוא ימשוך אותו עד למועד הבחירות, בכדי למנף את זה שנתניהו יהיה תלוי בו ויתמוך בו ביחד עם הלובי היהודי. נכון בשבילכם להכיל ריבונות וכמה שיותר מהר ולא לחכות לטראמפ, ואני חושב שבסופו של דבר עם יהודי שנמצא בביתו, בארצו, עם שהפך פה באמת מעצמה ב-72 שנה, צריך להכיל ריבונות על משהו שלו. זה לא החלת ריבונות וזה לא סיפוח, זה השבת שטחי מולדת. אני רוצה רק לומר, ואני אומר את זה בכל כך הרבה צער, עם ישראל לא איתי. עם ישראל כרגע שיושב בציון, אולי צופי ערוץ 20, וגם לא כולם, חלקם, מוכנים ככה קצת, אני בגישה שכל ארץ ישראל שלי, אני לא מוותר, אם הם אומרים לי, קח את הגרגר הכי קטן, אם אני לא מוותר על שום דבר, לצערי הרב, אין לזה רוב בעם כרגע. העם מבולבל. רוב העם רוצה, מבין שאין פרטנר בצד השני, מבין שהרשות זה ארגון טרור, רוב העם מבין את זה. אבל רוב העם כרגע מהסס וחושש מהדבר הכי טבעי ולומר הכל שלנו. אני רק אומר לך שלא רוב העם, כל העם. יש פשוט כאלה שמתכחשים לזה בשמאל. כולם מבינים שבצד השני זה טרור, כולם מבינים שהצד השני רוצה לחסל את כולנו. הם פשוט עם הבלוקים, אתה יודע. הם גם יודעים מה אומר החוק, אבל הם עדיין תולים שלטים. בניגוד לחוק על עצים. הם כותבים, זה פשוט מצחיק לראות את השלטים, ואני אתעכב על זה שנייה, את השלטים קריים. הם כותבים בשלטים והם מבצעים. כן. בשטח. נכון. עבירות, חניות על מדרכות, מצפצפים מפרים לאנשים. היום קיבלתי הודעה, אני אנסה למצוא אותה עוד מעט, הודעה מאישה, מאדם, מאישה שההורים שלה, המבוגרים גרים שם והם סובלים. אני אנסה רגע למצוא את זה, כי אמרתי לעצמי שאני אשמור לי את זה לתוכנית. ההורים שלה ממש סובלים, והנה, אני חושב שמצאתי, טוב, לא מצאתי את זה, לא מצאתי, אז אחר כך. אבל ההורים של המבוגרים מעל 80, קנו במיוחד במקום הזה מול מעון ראש הממשלה, לא בגלל מעון ראש הממשלה, קנו באזור היפה השכונה, רחביה. רחביה. כן. קנו, אזור מאוד מקובל לאנשים מבוגרים. מקובל, זה ונעים, ונוח. קרוב לסופר. לא זול. לא זול. אבל הם קנו שם, והיא כותבת לי שההורים שלה ממש על סף פחי, כל היום צפצופים ורעשים,
מטרללים אותם, לא מעניין אותם פוליטיקה בכלל. מטרללים אותם, ואני אומר שוב, בניגוד לחוק, כי הם לא קיבלו אישור לזה. אז אנחנו באמת עשינו פרס בעניין הזה, אתמול עשרות דוחות, כולל לגיא הירשפלד, 475 שקלים כל אחד. היום בבוקר פינו שם את הכל. הכל. ירדנו אתמול על משרד ראש הממשלה, כאן בתוכנית, וב-04-04, ועל המשטרה, כשמציבים מחסומים, ועל המחסומים תולים את השלטים. אז הגיע היום מסעית, אספה את כל המחסומים. אני חייב לומר, זה נכון שהשמאלנים חזרו ומנסים שוב וזה, אבל אני חייב לומר לכם, רגע לפני ההפסקה, עזוי, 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 שאני זה שצריך לטפל במה שעיריית ירושלים ומשטרת ישראל צריכה לעשות. או מפחדת. במשך חודשים. אולי מפחדת. עזוי, לא. בושה וחרפה. אין לי הגדרה אחרת. זה שהם עשו בגלל שפנינו, עוד יותר. אבל למה הם לא עשו מראש? טוב, אנחנו נצא רגע להפסקה קלה ומיד, מיד, נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, ירדן מירושלים כותבת, בועז, ערב טוב, מה דעתך להכריז על גיוס היום למימון משפטי עבור נתניהו? אנו מוכנים לתרום מהמעט שיש לנו לאיש היקר ולבני משפחתו. ראיתי גם מישהו שהוא כתב פה שהוא נכה 100% והוא מוכן לתרום. אסור, אסור לנתניהו לקבל את זה. אגב, ראיתי גם מישהו שהירים את סטארט. חברים, תעבירו כספים אם אתם רואים את סטארט כרגע, למה אני אומר כרגע, אני אסביר, לראש הממשלה בנימין נתניהו, כי זה לא על דעתו, הוא לא יכול לקבל את הכספים האלה, זה בדיוק התרגיל הזה שעשו לו היום, אבל יש דרך אחרת שיוכל לקבל. אני מניח שזה בימים הקרובים גם ישמעו על הדרך הזאת שאני הצעתי, לא נדבר עכשיו, אבל יש דרך לקבל על הראש שלהם. הבעיה אגב זה לא, לפני הכסף, יש כאן משהו הזוי, ואני באמת הייתי מצפה מאנשים, גם מי שלא מחבב את נתניהו, שיבין רגע שהוא רומס את הדמוקרטיה, כלומר מי שלא מקבל את מה שאני אומר עכשיו, מי החליט שנתניהו לא יכול לקבל את הכסף? איזה בן אדם? מנדלבליט. הבנתי. מי אחראי על התיק נגד נתניהו? מנדלבליט. אוקיי, זה נקרא ניגוד עניינים, זאת אומרת, מי שתובע אומר מה קורה לנתבע, הוא גם יועץ. זה כבר היה מגיע למצב שאם היית שואל מי הביא את הקורונה, גם הייתי חושב שזה קורה. מי יכול לבקר את היועץ המשפטי לממשלה? זה נהיה פשוט אבסורד. פרקליט המדינה, מי פרקליט המדינה? הפרקליט שתובע, שגם מייעץ, שאומר אם אתה לא תעשה כמוני, אני אתבע אותך, אני גם קובע אם אתה יכול לקבל את הכסף או לא. לפני ההכרעה אם הוא יכול לקבל את הכסף או לא. זה שמנדלבליט, זה שמקבל אותה, זה הזוי. טוב. בואו, אני רוצה לקחת אתכם רגע לסרטון כואב, ויש דוגמאות כאלה, מדי פעם זה קורה, חיים כהן שעלה לפני כמה שנים מבלגיה, תשימו לב על מה הוא תקוע וכמוהו לא מעט עולים לישראל. הנה. שלום בועז, לי קוראים חיים כהן. אני שולח את הסרטון הזה בגלל שאני רוצה להעיר את תשומת לב של כל השומעים שלך. הגעתי מבלגיה לפני 5.5 שנים, אחרי שגרתי שם 30 שנה. רציתי לבוא לכאן, להמשיך את הפרנסה שלי, כמו שעשיתי שם, שהייתי נהג אוטובוס ונהג הסעות. באתי פה לעשות המרה של הרישיון, אמרו לי, אתה לא יכול לעשות המרה רגילה, אם אתה רוצה, אתה פשוט צריך לעשות את הרישיון הכל מחדש. בינתיים, אני כבר 5.5 שנים נמצא פה, אין לי פרנסה, ותד שני, הרישיון עומד סתם. היה לי גם אירוע מוחי לפני בערך 4 שנים, ומאז אני בעצם לא עובד בגלל ש... הם לא מסכימים שאני אשתמש ברישיון שיש לי. אם יש אפשרות לעשות בזה משהו, לעזור, אני אשמח. תודה, לילה טוב. כואב, כואב לשמוע את זה. בלתי נתפס בכלל, בלתי נתפס. אני בטוח שהוא נוהג יותר טוב מאשר הרבה אחרים כאן בארץ. ואני גם, אני לא יודע, אני לא רופא, אבל אני לא אתפלא עם האירוע המוחי הזה בגלל, אחרי שנה, זה בגלל שהוא לא עבד. בועז, קודם כל ליבי עם היהודי היקר הזה. אבל הוא נהג, הוא נוהג ברכב. זה אותו רכב שהיה בבלגיה, זה כנראה יהיה אותו רכב פה בישראל. הכביש שהיה בבלגיה, זה כנראה אותו כביש פחות או יותר שיש פה. למה הוא לא יכול לקבל את זה? אתה יודע למה? וזה, אני לא מדבר בכלל על הרופאים. רוצים כסף, כי רוצים כסף.
זה למה? אני אסביר לך למה זה קורה. קודם כל, המדינה באמת רוצה מזה, רוצה כסף. אני בכלל לא מדבר על הרופאים ובעלי מקצועות אחרים שטיפה יותר מורכבים שצריך להכיר בהם פה, שעושים להם חיים קשים. יהודים טובים שרוצים לעלות ולחיות בארץ ישראל. לא, לא זה. מאיפה זה מגיע הדבר הזה? אנחנו תמיד מדברים על זה. 500,000 פקידים יש במדינה הזאת. הסקטור הציבורי, כל כך הרבה פקידים. הם מייצרים לעצמם עבודה, הם רוצים להצדיק את זה. הממשלה כל כך גדולה, כמות החברות הממשלתיות, הארגונים, אגף רישוי, משרד תחבורה, הם צריכים להצדיק את המשכורת שלהם, צריכים לעשות משהו, אז הם מתעללים באזרחים. הם חושבים שהם שומרים עליהם. למה נהג שעושה בצבא, יוצא, יש לו? הבעיה. זה בדיוק הרגע, אני רוצה לסיים, זה בדיוק הדבר הזה. לא יהיה לזה פתרון, עד שכל פעם אנחנו אומרים את זה פה, ויש עכשיו הזדמנות היסטורית, לקצץ את כל הבירוקרטיה, את הדבר השמן הזה, שקוראים לו הסקטור הציבורי, לא רק שהוא עולה לנו 180 מיליארד שקל בשנה, הוא גם עולה לנו בבעיות בריאותיות. תראו מה קורה לבן אדם, בגלל שהמערכת מטרטרת אותו. וזה רק סיפור אחד, מאין ספור סיפורים שאנחנו שומעים כל הזמן. הבעיה הגדולה במדינה הזאת, היא גודלה של המדינה. צריך לצמצם אותה, וזו ההזדמנות עכשיו, שעת כושר היסטורית. לפני שאתה אומר כמה מילים, אני רק אומר שיש כבר התפתחות פה, חיים, תהיה קשוב, תהיה. מעניין מאוד. אני רוצה לומר לך משהו, הסיבה מספר אחת שעולים, יורדים מישראל חזרה, זה בגלל שלא לא מצליחים להתפרנס, ואיציק הזכיר כמה מקצועות, אני מכיר סיפורים, אני רוצה לתת לך ממש בקצרה כמה דוגמאות. נתחיל מדברים מורכבים, רופא שהרוויח המון כסף במאונט סייני בניו יורק, שזה בית חולים מדהים, החליט מתוך ציונות שהוא רוצה לבוא לישראל, יקבל 10% מהשכר שלו, אמרו לו, אין בעיה, אתה צריך לעשות בחינות. אוקיי, צריך לעשות בחינות, זה לוקח שנתיים. מה אמור לעשות עם החמישה ילדים שלו בשנתיים האלה? אמר, טוב, אני לא עולה. אני היום נפגשתי עם עולה חדשה שהגיעה לישראל מארצות הברית, היא רצתה להמיר את הרישיון שלה. אמרתי לה, אוקיי, כמה זמן זה לוקח? היא אומרת, אני לא יודעת, אני בסך הכל כאילו מביאה את התפסים שלי, צריכה לקבל את הרישיון. 4 שעות. 4 שעות נתנו לרישיון הזמני ל4 שנים. למה? לא יודע. עכשיו תראה את השיא אבסורד. זה אחרי התיקון. מה היה בעבר? אני לפני בערך קצת יותר מעשור, ניסיתי לעזור לעולה מאיטליה, שאמר לי את הדבר הבא, אמר לי, אני בן 40 ו... אני עם רישיון מגיל 16. כשהייתי בישראל ולא החלטתי עדיין אם אני עולה או לא, אלא הייתי כאן תייר, אתה יכול עם הרישיון הבינלאומי לנהוג עד 5 שנים. כותב, בדיוק, סליחה שאני כותב אותך, קיני רייזמן כותב, תיירים מבלגיה שסוחרים רכב נוהגים, מים שונים ממנו, למה צריך לענות אותו? תראה, אתה, אני לא רוצה להגיד רוע, אבל אתה עוול שנוצר לאותו אזרח. 5 שנים אתה יכול להיות כאן עם רישיון בינלאומי של מדינה אחרת. החלטת שאתה הופך להיות אזרח ישראלי, קיבלת תעודת זהות, אתה לא יכול. רישיון, אתה צריך להוציא רישיון, חכה, עלילה מתפלפלת. אתה עכשיו רוצה להוציא רישיון, מה צריכים לעשות לפני שמוציאים רישיון? צריך ללמוד נהיגה? עכשיו אתה צריך ללמוד נהיגה? אז רגע, לפני שנמשיך את הדיון, יותר חשוב, כי כאן אתם יודעים תוכנית שצופים בה שרים, חברי כנסת, והנה כאן התפתחות, חיים כהן. השרה מירי רגב שראתה את האייטם הזה כאן, שרת התחבורה כותבת, ננסה לעזור מכל הלב בעניין הזה. כואב הלב כך היא כותבת, וכנראה תיקח את זה גם יותר עלה לבדוק את העניין הזה. הלוואי שמכאן, מאולפן הפתוח, תצא הבשורה. עם הדבר הזה שבאמת מטורף, כי אנחנו נוסעים בכל העולם עם הרישיון, סוחרים כלי רכב, אף אחד לא מדבר, לא אומר, פה אתה רוצה, כמו שאמרת, על הראש, הלל. רגע, אז רק אם אפשר אבל להוסיף את ה-icing on the cake, את התוספת הזו, אז אותו בן אדם היה צריך לעשות עכשיו להוציא רישיון, אז הוא מחויב בשיעורים, עכשיו זה מדהים, כן, בן אדם בן 40 ושנוסע כבר כל כך הרבה שנים, כמה שיעורים הוא היה מחויב לקחת? 28. למה? כי ועד מורי הנהיגה ידעו להתאגד בהסתדרות, ההסתדרות ידעה ללחוץ, להעביר חוק שיטיב איתם כלכלית ויפגע ברוב השאר. זה פשוט עונש, זה פשוט עונש. אני אשמח... רק שנייה, חיים כהן, פרטים שלך אנחנו נעביר, אני אעביר בסוף התוכנית לשרה מירי רגב, היא מתכוונת לבדוק באמת את הסיפור הזה בצורה רצינית, גם את הסיפור האישי שלך, ובכלל את התקנה הזאת, את ההחלטה המוזרה הזאת, אולי באמת מהסרטון שלך, חיים, אתה יודע, לך זה כבר לא עזר, ובאמת כבר לא בגיל צעיר, אבל אולי ממך תבוא הבשורה לכל העולים לישראל, כל מי שבא להיות אזרח ישראלי. אז השרה מירי רגב, שרת התחבורה, לוקחת את זה על עצמה בעניין הזה, וזה מה שיפה כאן, כל העם
ונותנים תשובות, כן. שרת התחבורה מירי רגב השבוע עם שתי החלטות מאוד חשובות, גם בעצם החזירה את ההטבה שיש ביהודה ושומרון, לנסיעה בתחבורה ציבורית 6.5 שקלים, שבארבעה חודשים האחרונים זה הוכפל, וגם החלטה חשובה לאוכלוסייה של הגיל השלישי, שתוכל לשלם במזומן באוטובוסים. היו כמה אירועים מחפירים, שנהגים פשוט הורידו קשישים, כי לא הם רצו לשלם במזומן, ואמרו להם ברווקה, ואז חשוב להגיד את זה, אבל יתרה... אבל חשוב להגיד עוד משפט, שגם השרה מירי רגב עבר, גם עוד שבוע עבר, ועוד לא תקנה תקנות, לעצור את התחבורה היעני, שצריכים אותה בשבת של הרשויות המקומיות תל אביב, וזה גם זה היא צריכה לעשות. אבל כן חשוב... אז אתה יודע, בוא נשים את הכל על השולחן, וזה תפקידה יכולה לעשות את זה, כן. זה הדברים הפחות טובים. לגבי מה שאתם אומרים, אין ויכוח שהבירוקרטיה במדינת ישראל היא דבר שלפעמים שם מקלות בגלגלים, ודאי לעולים חדשים. אבל יחד עם זאת כן חשוב לי להגיד משהו. יש איזשהו פער בין כך... את המפתחות, סע לשלום, אתה יכול לנהוג עם רישיון מכל מדינה שהיא, לבין להקשות על בן אדם ולהגיד לו, תעשה את כל התהליך מההתחלה. צריכים להיות מבחנים, צריכים להיות איזושהי הקפדה כמו שיש לרופאים. בסופו דבר, כל מה שקשור בבטיחות, הוכיח את עצמו מבחינת נהלים קפדניים במדינת ישראל, כמציל חיים, צריך למצוא איזשהו אמצע. להגיד לבן אדם שהוא כמו תייר, הוא פשוט יכול לעלות את הלגב ולנסוע, אני לא הייתי בעד הדבר הזה. אז רגע, אני רוצה לומר מה המצב במדינה. אפשר יצא כזה? כן. מה המצב במדינה? קודם כל, כיום תייר כן יכול לעשות זה, אגב, גם אנחנו בחול יכולים. אני מספר על ידידה שלי, הדסה, שעלתה מארצות הברית. היא הייתה המומה, היא אמרה, אני לא מבינה למה אני צריכה את זה, כי לפי מה שאתה טוען, צריכים קריטריונים. הקריטריונים קיימים, מה שהבעיה זה מה שאיציק אומר, יש פקיד שאומר, אין לו כוח עכשיו להעביר את הטופס פה, להעביר את הטופס שם, לכן תרתרו אותה 4 שעות ונתנו לה רישיון זמני של 4 שנים, במקום, היא אמרה, אני לא מבינה, בארצות הברית אתה בא, אתה אומר, הנה הטפסים, הנה הרישיון, יש לי את ההוכחות, סל לשלום. עכשיו שים לב גם איך המעגל הזה ממשיך. הגיע עולה, לא נתנו לו רישיון, הוא לא יכול לעבוד, הוא לא יכול לייצר, הוא לא יכול לשלם מיסים. זה מעגל גדול שכל המדינה פשוט נפגעת ממנו בגלל שוב. סקטור ציבורי גדול, שמן וחזק, לא צריך אמצע, צריך קצת בסקטור הציבורי. זה בלי שום טוב, כותבת לנו רחל עמנואל, ערב טוב, באנגליה הישראלי יכול להשתמש שנה ברישיון, ואז חייב לעבור טסט לפי החוקים המחמירים שלהם. אני לא מכיר את החוקים, אבל אני, אבל... אצלהם מחמיר, אני לא צריך לסכם שמונה שלורים. לא, לא, החמרה, מה זה, למה הולכים לגור באנגליה? גורו בישראל, מה אכפת לנו מה קורה באנגליה? מי שהולך לגור באנגליה, בעיה שלו. רגע, פשוט כך. אני רק רוצה לומר, זה מדהים. אגב, באנגליה, למי שלא יודע, נוהגים בצד הלא נכון של הכביש. ושם לא דורשים 28 שיעורים. נכון. אתה עושה טסט. ושם, ולכן... גם שנה לא הייתי נותן. ולכן, אגב, מי שלא יודע, אפשר לנסוע מאנגליה לתוך אירופה, ואז אתה נוסע בצד השמאלי של הכביש, מגיע לאירופה הקונטיננטלית, אתה צריך לעבור לצד הימני, מאוד מבלבל. בכל מקרה, זה שאני יכול עכשיו להגיע לאנגליה וישר לנסוע בצד השני, זה, it's a given. השאלה מה אני צריך לעשות כדי לקבל את הרישיון שם. ואני אומר לך שגם באנגליה, לקבל רישיון לנהיגה הרבה יותר קל מאשר לבריטי שרוצה לעלות לישראל ורוצה להוציא רישיון נהיגה ישראלי. וזה בעייתי. אם אני חושב שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ואני לא אשקר, אני רוצה יהודים פה, אני לא יכול להכריח אותם, אני רוצה אותם פה, אז מה, אז אני מכביד עליהם? אז בן אדם שיש לו מקצוע, שיש לו פרנסה, הוא צריך לבוא לפה ולסבול, ולא לעבוד, ולא להתפרנס, ולא לא לדאוג לילדים שלו, ולהרגיש שהוא, שאף אחד לא מתקשר איתו, וגם אין לו מישהו שיכול לפנות אליו, כי כל השיטה הפוליטית שונה, והוא לא מכיר פה אף אחד, זה לא נכון לנו. יצחק רביבה כותב לנו, בקנדה צריך רק תיאוריה לעבור לוונקובר, טוב, אוקיי. לוונקובר, כן, זה ה... לא, אני מבין, אני לא הבנתי את התיאוריה לעבור, אוקיי. זה כנראה, אנחנו מבינים שבשביל לעודד עלייה... כל קנדה הוא רק ש... טוב, בסדר, אוקיי. בשביל לעודד עלייה, צריך להקל פה בתהליך קבלת רישיון, כנראה. לא רק בזה, צריך להקל על אנשים, להכיר ברישיונות שלהם, להכיר בתארים שלהם, אנחנו באמת חוטפים פה. אני הייתי מחלק את זה לשניים. יהודים שרוצים לעלות לישראל, יש להם רישיון, נוחתים כאן, מיד מקבלים בשדה התעופה זמני, יכולים לנהוג, או שהרישיון שלהם מתאים. רפורמים? מחדש. מה לעשות? אתה עושה עם 50% מיהדות ארצות הברית? אני לא... 3 מיליון בני אדם. סוגר להם את השערים ולא נותן להם לעלות למי שלא יהודי. נקודה. גם נולדו בקרינגל. נקודה. לא צריך להתבייש להגיד את זה. מי שלא יהודי, לא צריך לעלות אותו לכאן לארץ. תדע לך שהרבה יהודים שמגיעים לכאן רפורמים, מגלים מחדש את המקורות שלהם. שיגלו את המקורות שם ויבואו לפה. לא יגדלו לפה עוד ילדים לא יהודים. מה ההבדל עם המסתננים? מה הבעיה? גם הם יכולים לגלות את המקורות. רגע, יכולים לגלות את המקורות? 50% מיהדות. אתה רוצה שאני אראה לך מסתנן שרוצה להתגייר? אני אראה לך. מוזמן להתגייר? הרי מה המטרה שלהם? מה המטרה שלהם? להביא פה את הנפח הזה, ולשנות כאן את התנועה שמאלה, כי מבינים שדמוגרפית זה נגמר הסיפור הזה.
עוד שנה, עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, הימין גודל וגודל וגודל, ואמיר פרץ הסתכל ככה למעלה, נעלם. כולם הסתכלו מלמטה, נעלמים. נעלמים. עוד 10 שנים, חברים, צריך להבין, לא יהיה מפלגת רק לא ביבי, כי ביבי כבר עוד 10 שנים יהיה בסוף הקריירה, אלא אם כן הוא ימשיך עוד כמה שהוא רוצה, אבל בוא נדבר, נשים את הדברים על השולחן, עוד 10 שנים כבר לא יהיה עניין של רק לא ביבי, נכון? לא תקום עוד מפלגת כחול לבן כזאת, כי מה הטייטל שלה? מה הטייטל שלה? אין לה, אין לה מה להגיד. זאת אומרת, זה כאן, הם מבינים בקרן לישראל חדשה ובגופים האלה של לדחוף לכאן מסתננים, וראיתם שהם הצביעו חלקם בבחירות המונציפליות בתל אביב והשפיעו. זה בדיוק מה שהם רוצים, והם דוחפים את האנשים שלהם לרשויות המקומיות, אתה יודע את זה היטב. ערים חופשיות, שנייה, זה אותה מטריה. וכשמגיעים יהדות ארצות הברית הזאת, שכאילו אמרו, מה יקרה? אתם לא נותנים להם, מה יקרה? מה קרה? מה קרה? הם תקועים שם כולם בקורונה. שיחזרו, יהיו כמו שצריך והתנהגו בהתאם למדינה הזאת. סבבה, אם לא, 81% התבוללות. זה מה שאתם רוצים כאן. ואגב, כולכם יודעים, כולכם יודעים שרובם המוחלט שם, זה אנשי שמאל וחלקם שמאל קיצוני. אז תפתחו להם את השערים, תפתחו להם את השערים, ועוד כמה שנים נעלה מפה, מדינת כל אזרחיה. טוב. לא, אני לא מוכן, מה לעשות, זו דעתי. תתחיל. כן, לא, אני פשוט חושב... שכנעתי אותך. לא כל כך, אבל אני חושב שהבעיה עם התנועה הרפורמית היא התנועה הרפורמית הישראלית, שמנסה לשנות את הזהות היהודית של המדינה. דווקא הרפורמים שמגיעים מארצות הברית, שגדלים בקהילות לא אורתודוקסיות, איפה שאין יהודים, איפה שיש 50% התבוללות, קרוב ל3 מיליון יהודים גרים שם. אלה שמגיעים משם, אנחנו רואים בתוכנית מסע ובתוכנית, ובתגלית, זה דווקא אנשים שיש בהם איזשהו חיבור לרגש, להיסטוריה, לזהות שלהם, ובאים לפענח אותו פה, להתחבר למקום הזה. מי שזה לא מעניין אותו, הזהות היהודית שלו לא מגיע. ודווקא הרפורמים הצעירים שמגיעים מארצות הברית, דווקא זה תהליך כן חיובי. הם לא מגיעים לפה בגלל שהם רוצים לשנות את מדינת ישראל ממדינה יהודית ודמוקרטית למדינת כלל אזרחיה. הפוך, הם מגיעים לפה כי הם אומרים, חייתי שם בקהילה פתוחה, לא יהודית, ואני רוצה להתחבר לזהות שלי. ואיפה זהות שלי תבוא לידי ביטוי בצורה הכי טובה? שם במדינת היהודים, ושם אני רוצה להיות, שם אני רוצה לגלות את התהליך הזה, שם אני רוצה להתחבר, ולא לא, לא במקרה גם שרובם מגיעים פה לירושלים. רפורמים לא יהודים שישארו בארצות הברית, בגלל איזה מדינה שהם רוצים לא בישראל, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. פן הפתוח, חזרנו, ואני רואה תגובות שלכם על סרטונים ששולחים אנשים מחול, ולמה הם לא גרים בארץ, אין להם זכות. אגב, אנחנו לא נכנסים לפרטים של כל אחד. יש כאלה שהם בלי ברירה נמצאים שם, ואני מכיר לא מעט יהודים כאלה, ואנחנו מדברים איתם, חלק מהם גם צופים שלנו, שמתים לחיות בארץ ולא יכולים לחיות בשלב הזה של חייהם בארץ, מסיבות כאלה ואחרות, ואנחנו לא נכנסים ללב של אף אחד מהבחינה הזאת, לבדוק אותו ולבחון אותו. כולם יהודים, מי שיהודים יהודים. אגב, אני חייב לומר לכם, כשאני מסתכל כאן, ואתם יודעים שאם יש תגובות נגדי אני קורא, מסכימים איתי ולא איתכם. מה לעשות? שמעון דן כותב כל מילה של בועז, דוד כהן כותב, הרפורמים לא יהודים, שחררו אותנו מהם. אני מדבר על רפורמים שלא יהודים. מי שיהודי, יהודי, גם עם דעתו כדעת הרפורמים, ואנחנו מדברים על אלה שלא יהודים. ג'ו פטרמן כותב, הקונסרבטיבים יותר מסורתיים מהרפורמים. טוב. זהבה גולן, גם מסכימה איתנו, ועוד ועוד ועוד. אנחנו, עד שאנחנו לא נדפוק על השולחן ונלחם על מה שיש, לא צריך לחפש חוקים חדשים ודברים כאלה. על מה שיש במדינה הזאת, על איך שהיא מתנהלת, עד אז אנחנו כל הזמן צריך לדבר על קרנות, על זה שדוחפים לנו מפה ומשם, והאיחוד האירופי, ואנחנו נהיינו כזה, אתה פותח היום עיתון, אני מנוי על ישראל היום, אני מקבל בבוקר, פותח את העיתון. אבנגליסטים קוראים לטראמפ לאשר לנו את הריבונות. אני לא זוכר שבחרתי בטראמפ. זה הזוי, 2 עמודים. אבנגליסטים, לא נתמוך בטראמפ. את מי מעניינים אותי בכלל? זה בדיוק אותה נקודה. כאילו, הם מנהלים אותנו? יהדות ארצות הברית מנהלת אותנו? אלה שגרים בחול מנהלים אותנו? טראמפ מנהל אותנו, תשמעו, אנחנו השתגענו, אנחנו באמת השתגענו. בוא נדבר על מי שכן, אולי בחרת, כן, אני לא יודע למי הצבעת, אבל כנראה שלא הצבעת למפלגת שמאל. אולי לא הצבעתי בכלל, מאיפה אתה יודע? שיש פה סקופ, כן, אבל בסדר, לא? כל המפלגות מתנהגות כמו שמאל, אז אתה נופל בכל מקרה. יפה, תודה רבה, אתה עכשיו פה מרים לי להנחתת פינג פונג יפני.
אז כל, מאז שקם מדינת ישראל, או שהיה שלטון שמאל, או שהיה שלטון ימין, שהסביר למה הוא פועל כמו שלטון שמאל. כל פעם הוא אמר, רק בעת האחרונה, כי היה את כחלון, כי היה, עכשיו יש את גנץ, יש את אמיר פרץ. כל הזמן יש שיר של עומר אדם, שדות של תירוצים. מתי ריבונו של עולם יבוא מנהיג בימין, אני מעריך את בנימין נתניהו, זה לא סוד, שיגיד, אני הולך עם האמת שלי. היום הוא אמר את זה בקבינט הקורונה, יש מפקד והולכים ברוח המפקד. לך ברוח המפקד עם החלת הריבונות, לך ברוח המפקד עם, עם מלחמה בטרור הערבי שמכה בנו פה שוק על ירך. לך, העם איתך, למה אתה מחכה? אתה צודק, אתה יודע מה מדהים פה? שהוא עשה קמפיין כזה גדול בעולם, קיבל הכרה, כל כך הרבה פרלמנטים עכשיו רועשים וגועשים ותוקפים אותנו, והנושא הזה על סדר היום ופותח מהדורות בכל כך הרבה מדינות. הגעת כבר לבאר, תשתה, תאכיל ריבונות, תספח, שילמת כבר את המחיר, אבל אתה לא נהנה ממה שאתה בעצמך דחפת אליו. לא, אנחנו שם, והוא כאילו לא רוצה לגעת. טוב, אני לא יודע, אני נכנס לסיבות למה כן, למה לא. אתה רוצה נחזור להגיד את השלוש אותיות גנץ? הכל קשור פה בהכל, חברים. הכל קשור פה בהכל. אם אתה מקבל החלטה שאתה לא תלוי בנשיא מסוים, הרי ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר כל הזמן, אני לא מתחשב במה שהוא בא, הוא אומר, אני לא בונה, נכון? אתם זוכרים? אז אותו דבר, אני לא מתחשב בטראמפ, אני לא מתחשב באחר. אבל מה קשור גנץ? מה הוא קשור? יש לו רוב בלעדיו. יש לו רוב ענק בלעדיו. חברים, אתם לא מבינים פוליטיקה. אז תסביר לנו. אתם לא מבינים פוליטיקה, כי אם הריבונות נופלת בגלל כחול לבן, אז גנץ לא ראש ממשלה, זה הסכם. בחירות? נפלא. בסדר. נפלא. אז מה קשור גנץ? הנה התשובה, ענית על התשובה. מה זה קשור? גם ליברמן וגם בנט, חברים, המשחק עכשיו, בואו נשים את הדברים על השולחן, זה לא ריבונות. זה לא גל שני, זה דברים שקורים ומתרחשים. זה דברים שחיים אותם. אני מסכים איתך. המשחק עכשיו הוא איך גנץ לא מחליף את נתניהו, נקודה. ומי שלא מבין את זה, ויכולים כולם לכתוב, הבחירות מתרחקות, הבחירות זה, מי שלא מבין את זה, לא מבין שני דברים. אחד בפוליטיקה, שניים לא יודע מי זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. פשוט, אתם חושבים לרגע שנתניהו ייתן לגנץ להיות ראש ממשלה? ממש לא. לא. אבל לא נוח לו ללכת לבחירות מתוך עניין הריבונות מול גנץ? חברים, ריבונות היה צריך להכיל כבר לפני 200 שנה. לא החלנו, אפשר מחר, אפשר גם בעוד שנה, ואפשר בעוד חצי שנה. ומי שאומר שזה תלוי בטראמפ, זו הזיה, תסלחו לי. לא כך עובדים. ממש אותו. מדינה לא עובדת על פי מי נשיא ארצות הברית. לא, אני אומר, אם עכשיו אנחנו יכולים אולי לייעץ. אולי גם ניקח את הרישיון לחיים הזה, נגיד לו, טראמפ עכשיו לא נותן לך את הרישיון. אומר, אולי נבדוק. אם אנחנו יכולים לייעץ לנתניהו, אנחנו אומרים, כנראה ריבונות לא תקרה בקרוב, זה די ברור לא לנו. לא צריך לייעץ לו, אתה יודע. בחירות, כנראה לדעתנו, לפחות לדעתי, שכן יקרו בקרוב. אז תגיד, אני החלטתי שאני מכיל ריבונות, גנץ אתה לא איתי, בוא נלך על זה לבחירות, והעם יכריע. לדעתי הפעם, אם אנחנו נלך לבחירות על הסוגיות המשפטיות במדינת ישראל ועל החלת ריבונות, הימין הפעם ינצח ובגלל. יש מספיק סיבות, יהיו מספיק סיבות שיצטברו כדי ללכת לבחירות. המדינה צריכה עכשיו גמישות בשביל לנהל את המשבר הכלכלי הזה. המדינה צריכה את הגמישות להעביר חוקים ולהעביר תקציבים. יש לך סקטורים שקורסים עכשיו, צריך להעביר כספים, צריך לתת ערבויות, המדינה צריכה לקחת על עצמה ריביות, ואתה לא יכול ללכת עכשיו לבחירות. שנה הייתה ממשלת מעבר, לא הרגשתי. אני מקווה מאוד שהשיח על בחירות קיים אך ורק באולפן פה, ולא במסדרונות השלטון, ולא אצל הפוליטיקאים. כי זה מעיד על הניתוק הכי גדול שיכול להיות בין הנבחרי העם למה שקורה בציבור. אתמול שר האוצר אמר שאם התקציב לא יעבור עד סוף אוגוסט, נלך לבחירות. היום ראש הממשלה, זה סיבה טובה ללכת לבחירות. היום ראש הממשלה אמר חד משמעית שאם שרי כחול לבן ימשיכו בהתנהלות הזאת, הכיוון הוא ברור לבחירות. מדברים על זה כבר בכל רם וברור. הייתה כאן ממשלה, ממשלת מעבר, ממשלת ימין, אמנם לא הייתה לה 61, אבל בועז דיבר על זה הרבה פעמים בתוכנית, שההתנהלות שלה וקבלת ההחלטות שלה הייתה מעולה. נכון, יש חסרונות, אבל גם היום ראש הממשלה בהצהרה שלו אמר שכרגע, בעבר אמרו לו, אין כנסת, אי אפשר חוקק, עכשיו כל דבר אני צריך לחוקק בשביל להתמודד עם מגפה נוראית. אז בסופו של דבר גם תהיה ממשלת מעבר, שראש הממשלה נתניהו יעמוד בראשה, אני לא בטוח כמה היא תהיה נוראית, בטח גם לא בעת הזאת. טוב, שואלים אותי מה עם חפץ ומנדלבליט, מי שואל את זה יעקב, אני ארשום רגע בצד, כי על זה אני לא אדלג, אבל ראיתי פה, פשוט קפצה לי כאן הודעה, שבכל מקרה נשתמש בה, אבל הנה. הנה, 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 מה שיפה כאן, כותב לי כך, ערב טוב בועז, שמי מוטי בנקין, כמורה נהיגה, אני מציע לבחור לגשת למבחן, בדרך כלל נותנים שיעור אחד במבחן, אני בכל מקרה מתנדב כך, הוא כותב על חשבוני להעביר את חיים
שיעור וטסט, אבל אנחנו נשתמש גם בך, מוטי יקר, אבל אנחנו צריכים לפתור את הבעיה לכולם. אבל זה לא שיעור וטסט, זה שיעורים. לא, שינו את זה מלפני יותר בערך עשור. אם המורה נהיגה יודע, אומר, אז הוא יודע מה הוא אומר. אז שיעור וטסט זה כל הסיפור? לא, שנייה. המצב שהיה קיים בשנת 2008-2009, זה שהיו צריכים 28 שיעורים. שינו את זה. אבל עדיין ההמרה הזו היא מחייבת כל מיני בדיקות. למה זה קצת משונה? כי בתור תייר אתה יכול לנהוג כאן 5 שנים, אתה לא צריך כלום. ברגע שקיבלת תעודת אזרחות, אתה מחויב בטסט. זה מוזר. ויש גם הבדל בין אדם שהולך לנהוג על אוטובוס והסעות, כנראה מן הסתם. נכון, אבל יש לו... אני בעד שיעור וטסט, אני בעד. שיעור אחד? שיעור אחד וטסט, אני בעד. אני לא חושב שזה שם, כי אחרת הוא היה עושה את זה מזמן. כן, אז גם אני לא מבין. אני מניח ש... הסיפור פה של הרישיון, של רכב גדול וכל הדברים האלה. סיפרתי ידידה שלי את הסיון, בדיוק, גם האתגר. בדיוק, אבל אנחנו מהשרה מירי רגב מטפלים בעניין הזה, ומוטי, תודה רבה. ערבות הדדית, ארץ ישראל, זה מה שיפה כאן. זה כל הזמן קורה וכל הזמן... טוב, חברים, קחו אותנו מאיפה היינו קודם, איפה היינו במעלה אדומים, מיתר, נכון? ובלגיה, שחיים שחזר מבלגיה. עכשיו אנחנו נעשה קפיצה לפריז, לסמי. הנה. בועז, ערב טוב. זה סמי מפריז. כל פעם שאנחנו חושבים שהגענו לשיא עם היועץ המשפטי המוזר הזה, ויש שיא חדש. הפעם ההתנגדות לסיוע במימון של ביבי. האם אם נפתח... מימון המונים, אתה חושב שגם לזה הוא יתנגד? הייתי מבקש תשובה מוסמכת. תודה. טוב, דיברנו על זה קצת בקטנה קודם, אבל אי אפשר לפתוח. אפשר לפתוח, רק ראש הממשלה לא יכול לגעת בכסף הזה, לא יכול לקבל אותו. יש דרכים אחרות, אבל הדרך הזאת... אני באמת חושב שזו לא השאלה הנכונה, כי נתניהו היה יכול להשיג כסף ממקומות אחרים הוא היה רוצה. הדבר ההזוי בעיניי, זה הפרוצדורה. כלומר, אותו בן אדם שמייעץ לראש הממשלה, הוא אותו אדם שתובע את ראש הממשלה, והוא גם אותו אחד שהוא הפרקליט שאחראי למשפט, והוא גם זה שקובע אם יכול לקבל כסף או לא. אני בתור אזרח לא הייתי מוכן בחיים ללכת לשופט כזה. זאת אומרת, יש כאן משהו הזוי, המערכת, ונראה לי שכאן זה איזשהו פספוס של אנשים שמתוך השנאה העיוורת שלהם לנתניהו, הם לא מבינים שהם פשוט באמת שופכים את התינוק עם האמבט. זה פשוט הרס הדמוקרטיה. לא יכול להיות של היועץ המשפטי לממשלה יהיה כל כך הרבה כוח, שידמיינו שנייה אחת בראש שלהם, שיועץ משפטי לממשלה שהוא לא באג'נדה שלהם, ויבינו כמה כוח זה. אתה יודע מתי זה התחיל? זה התחיל ממה שנקרא הלכת פנחסי, למי שלא יודע. הייתה שאלה אם ראש הממשלה אז רבין מחויב לפטר שר, ראש הממשלה דעה אז רבין אמר הוא לא מפטר, היועץ המשפטי לממשלה אמר, אני לא יודע אם אני יכול להגן על העמדה הזו בבית המשפט. מה אמר אהרון ברק במשפט? הוא אמר, השאלה לא נכונה. זה לא האם היועץ המשפטי לממשלה מחויב לראש הממשלה, זה האם מותר, שימו לב, זה האם מותר לראש הממשלה לפעול נגד המלצה של היועץ המשפטי לממשלה. תבינו איך זה הפוך. כשאני אומר את זה לחברים שלי, שופטים באמריקה, הם לא מבינים על מה אני מדבר, הם לא הבנתי. ראש הממשלה נבחר, הוא ראש המדינה, יועץ, הוא העובד שלו. למה שראש הממשלה... יהיה חייב לפעול על פי מה שהיועץ אומר. וזה הנקודה שממנה אנשים לא מבינים שאנחנו כבר... זה לא דמוקרטיה, זה נוראי. אפשר? כן, דקה. זה נקודה טובה. אני חושב שרוב הציבור הרי לא מכיר את כל המשחקים ואת כל המערכות, מערכות השלטון. הוא לא יודע איך הדבר הזה בנוי. הוא יודע שהוא פעם בכמה שנים, במקרה שלנו זה 3 פעמים בשנה, הולך לבחירות, בוחר את הממשלה שלו ונותן להם לעבוד. וכשהוא שומע את הסיפורים האלה חדשות לבקרים, שאותם אנשים שהוא בחר לא יכולים לתפקד, לא יכולים, ופעם אחר פעם, מי מונע מהם, לא האופוזיציה, לא גורמים חיצוניים, אלא המערכת עצמה, שהוא אחראי עליה. ובאמת הציבור בא ושואל, ואתה מבין שבין השורות הציבור אומר, משהו לא תקין במערכות האלה. טוב, אנחנו נצא להפסקה, אבל לפני זה אני אומר לכם שלי יש פתרון, שאפשר לעשות אותו בתוך דקה, ולהיפטר מהתרדה הזאת, של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. אחרי הפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו, מה עוד יש כאן? ראיתי שכתבו, רפאל, איזו
איזו תגובה, בועז, האם אתה מתכוון לפרסם את הקלטות מנדלבליט לפני שנת 2180? מה אני אגיד לך? האם אתה מתכוון לשדוד בנק הערב? מעניין אותי, רפאל היקר. מה אתה אומר? זה לא חוקי, זה לא חוקי. בוא תשדוד בנק, תחלק כסף לעניים, ואז אני אשקול אולי גם אני לעבור עבירה. אבל מה לעשות, אני לא כזה. אני עובד לפי החוק. ובוא נגיד ככה, שגם בשנת 5180 לא היית יודע על מנדלבליט, אם אני לא הייתי מפרסם כאן הלוך וחזור במשך כמעט שנה. תוכן את העניין הזה, אבל בוא נשים את הדברים האלה לשולחן. אני כל פעם אומר, אני אתעלם מהאנשים האלה, אבל כל פעם קופצים לי שוב ההודעות האלה, ואני חייב לגעת בזה. ויעקב שאל כאן קודם, רשמתי את שמו על הנושא של הקלטות מנדלבליט, וזה לפני זה אני אגיד לכם איך יש פתרון. ואני יכול להגיד לכם ששר שדיברתי איתו אומר לי, אני מסכים איתך, אז אמרתי, תעשו את זה. אני אגיד לכם מה הפתרון, לא צריך לפטר את מנדלבליט. צריך כל האמיצים, בינתיים הם דגים, אבל כל הדגים הקרישים יותר, היותר אמיצים, צריכים למשוך את כל החבר'ה מגוש הגוש, בלוק הימין, לא כולל ימינה, כי הם לא אכפת להם שמנדלבליט זה, לא אכפת להם ברנע פרגו, לימינה אכפת רק לקבל תיק, ולא אכפת להם התיקים שמפילים על מדינת ישראל, זו עובדה. אף אחד מהם, חוץ ממתן כהנא, שכאן אמר בשידור איתי, ששאלתי אותו שאלה, אז הוא אמר, צריך לחשוף את קלטות מנדלבליט, חוץ מזה, לא שקד, לא בנט, בנט אפילו אמר על דוכן הכנסת, מנדלבליט לא מעניין. אז כן, בנט, מנדלבליט הכי מעניין. כי משם כל הסיפור. משם כל הבעיה. משם כל הבעיה. כן? וגם בגללו אתה באופוזיציה, כי אחרת הכל היה נראה כאן אחרת. אתם אפילו לא מבינים את זה. אתם לא מבינים את הדברים האלה, אבל אני לא נכנס לזה. חברי הכנסת צריכים לבוא, 30-40 חברי כנסת, לחתום על מכתב ולשלוח למנדלבליט. מאחר ואנחנו טוענים, לא אני, אתם כבר, כולם יודעים חברי הכנסת, גם צייצים על זה, פה ושם קודם, כולם יודעים. כולל ראש הממשלה צריך להיות חתום על המכתב הזה. אדוני היועץ המשפטי לממשלה, מאחר ואתה שיקרת בחקירות שלך, מאחר ואתה הדלפת מהחקירות שלך, מאחר ושמת שם מישהי, שתלת חפרפרת כדי שתעזור לאשכנזי, ומעל הכל, מעל הכל, ועדת האיתור לא ידע מעל החומר, ומעל זה, אתה נמצא בניגוד עניינים חמור, אנו, חברי הכנסת, 1, 2, 3, 4, 40, לא יושבים איתך יותר בישיבות ולא מקבלים יותר את הייעוד שלך. נגמר הסיפור שלך איתנו. זה מה שהם צריכים לעשות. כן. אבל אלה חבורת פחדנים. אומר ליום אחד השרים, אם מישהו עושה, אני עושה גם כן. אומר, מה זאת אומרת, אם מישהו עושה, תציע. לא יחשוף את שמך, אל תדאג. אני לא כזה. זה מה שאתם צריכים לעשות, להודיע למנדלבליט, הוא היועץ שלכם, שאתם לא מוכנים לקבל ייעוץ מאדם ששיקר. איך אתם יכולים לקבל ייעוץ? הרי הייעוץ, אם זה אדם לא ראוי, ואתם יודעים שהוא לא ראוי לתפקידו ולא אמור להיות בתפקיד, איך אתם יכולים להקשיב לייעוץ שלו? אפילו לא לקבל, להקשיב. איך אתם יכולים לשבת איתו ביחד? למה אתם לא עושים עם זה שום דבר? אל תפטרו. תודיעו לו. מה שאתה אומר, לא מקובל עלינו, לא מקשיבים לך יותר. עשיתם את זה מבואות יריחו, אני מזכיר לכם. מבואות יריחו, מנדלבליט תוציא, אתם לא יכולים. למה? כי הוא לא רצה שיהיה לנתניהו הישג לפני הבחירות. לא יכולים. באו חברי הכנסת, ושם חטפו את הקריזה, כי הבינו שזה בדמם, אמרו, לא שואלים אותך. פתאום, שינוי בעלילה, מצאתי אפשרות שאתם כן יכולים. זה מה שהיה. תקנו אותי אם אני טועה. בדיוק. זה בדיוק מה שהיה, ומבואות יריחו, וי. תעשו, לא וי, איקס על מנדלבליט. מי שאתם טוענים, חבר הכנסת קרי, אתה גם טוען את זה, אוחנה, אתה גם טוען את זה, מאי גולן טוען את זה, דודי אמסלם טוען את זה, יש עוד כמה, ראש הממשלה בנימין נתניהו, אתה גם טוען את זה. אם זו הטענה שלכם, שהבן אדם מסתיר, תגידו לו, איתך אנחנו לא עובדים, לא צריך לפטר, אנחנו לא עובדים איתך, תצאו באמירה כזאת, ואתם תעצרו את כל הבלגן, כי הוא יצטרך ללכת הביתה. כל מכתב שלו תעשו, צ'יק, אנחנו לא קוראים לפח. ככה עובדים. אבל אתם לא יודעים לעבוד. אבל יש משהו אחד שאני חלוק עליך, בועז. זאת אומרת, כל מה שאתה אמרת, אני חושב שזה נכון. אבל יש לי תוספת. הבעיה זה לא מנדלבליט, כמו שהבעיה זה המערכת. כי אם אחר במקום מנדלבליט יבוא שמנדלבליט, זה לא משנה. כי ברגע היועץ המשפטי לממשלה, הוא גם התובע, עכשיו הוא גם הפרקליט, זה אומר שיש לבן אדם אחד יותר מדי כוח. ולכן הבעיה זה כל מה שאתה אמרת, ובנוסף, שצריכים לעשות תיקון למערכת. המערכת בנויה כרגע בצורה לא טובה. אתה אומר, יבוא לי במקום מנדלבליט מישהו אחר טוב, אולי יבוא מישהו יותר גרוע.
אתה רוצה להיות במדינה שבה מי שקובע בסוף את ההחלטות הערכיות של החברה, זה העם, זה הכנסת, זה השרים, ולא בן אדם שלא נבחר. ההבדל בין חבר כנסת, אם אתה לא מרוצה מחבר כנסת, אתה אומר את זה פה, אנשים יודעים לא להצביע לו בפעם הבאה. אי אפשר לעשות את זה עם אף אחד מהפקידים. עזוב, מנבליט, אתה מכיר את השם. דינה זילבר כבר פחות מכירים. דינה זילבר, פקידה שעשתה לא פחות נזק במדינת ישראל, ויש עוד הרבה פקידים שאף אחד לא שמע עליהם מעולם, כי אין להם אחריות ציבורית. וברגע שהמערכת בנויה בצורה כזו, שלציבור אין כוח, זה יותר חמור בעיניי מאדם כזה או אחר. טוב, אמרתי לכם, חברי הכנסת היקרים, מה אתם צריכים לעשות. זה כל כך פשוט, כל כך פשוט, להודיע במכתב ליועץ המשפטי לממשלה, אנחנו לא משתפים איתך יותר פעולה. ובזה נגמר הסיפור. אתם יודעים מה? אתם לא רוצים להיות כאלה רעים? לא רוצים להיות כאלה רעים. אז תכתבו לו במכתב, אלא אם כן תחשוף את הקלטות. תנו לו תנאי. מה הבעיה? תחשוף, שנראה שהכל בסדר, נחזור שתף איתך פעולה. תנו לו 14 יום. מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? אתם, כשאתם באים לבקש תיקים מראש הממשלה, אתם יודעים לעשות רעש. לא מתאים לנו, כן מתאים לנו, קופצים לתקשורת, מתקשרים אלינו, תגידו ככה, תגידו אחרת. אבל משהו בשבילכם, בשביל עם ישראל, אתם לא מסוגלים לעשות. אתם לא ראויים. אני צריך להגיד את האמת. אני יודע, זה לא נעים. יעקב שואל, מה עם חפץ? טוב, מה עם חפץ? בואו, לפני ההפסקה האחרונה עוד נספיק חפץ. אז היום פרסמתי בחדשות 04-04, חשפנו שהשם הנוסף שמככב בקלטת עם שלומית ברנע פרגו, איך לא, זה ניר חפץ, עד המדינה. 2010, הקלטה. הוא נכנס לתפקיד שלו ביולי 2009. יולי 2009. אבל כבר אז היו הקלטות. התחילו להקליט, כל מה שקורה. מריח לא טוב, נכון? לא, בסדר, אני לכאורה, איך שאומרים. אבל כבר אז היו הקלטות, הקלטה שהייתה ב-2010, שניר חפץ, שהיה, שימש בתפקיד, אתם יודעים, הוא לא אחראי, הוא היה ראש מערך ההסברה הלאומי של משרד ראש הממשלה. הוא לא קשור אם יש מים בעציץ, או אם יש דלפה בגג. מה הוא קשור? אבל זה כל מה שהוא התעסק בו. כל היום התעסק רחש בחש הזה, יחד עם שלומית ברנע פרגו, וחפץ הוא זה שמייעץ לה, איך לא לספר למבקר. אתם מבינים? הוא היועץ של היועצת. זה רק בישראל יכול להיות, רק כשמנסים לתפור מישהו זה יכול להיות. וניר חפץ אומר לכך, אני חוזר, מה שכבר אמרתי בשבוע שעבר, אבל פעם אתם יודעים שזה ניר חפץ. את הולכת למבקר המדינה, מקבלת הגנה, זה הכל. עכשיו ברגע זה את במצב שאת זכאית להגנת מבקר המדינה. שלומית ברנע פרגו ענה לו, זה נכון. ניר חפץ אומר לה, כחושפת את זה, 2010. שלומית ברנע פרגו אומרת לו, והייתי אצל מבקר המדינה השבוע, 2010. ניר חפץ אומר, אל תגידי לו כלום. איזה עבריין, אל תגידי לו כלום. שלומית ברנע פרגו אומרת, לא אמרתי לו כלום, איזו עבריינית. לא אמרתי לו כלום, אבל הוא אמר לי שהוא מבקש פגישה אישית איתי, כי אנחנו, יש שם כמה מילים לא ברורות, יש לי קשר טוב איתו, וכו' וכו' וכו'. בהמשך השניים מדברים גם על החדירה למחשבי מע"מ. שלומית אומרת לניר חפץ, יש שם חברה, למשל חברה, שעושה להם עבודה בבית, הוא היה חוקר מצ"ח, אסי, ניר חפץ אומר לה, אסי הוא שלך, שלומית עונה לו כן, וניר חפץ שואל לו עורך דין, שלומית עונה לו המתמחה שלו, ניר חפץ עונה אוקיי, ואז שלומית ברנע פרגו בקולה אומרת, היה חוקר מצ"ח, בקיצור הוא נכנס אל תיקי מע"מ, קבלן מע"מ, תיק מע"מ שלם. אתם מבינים? השניים שתפים פעולה בעבירות, מ-2010. שלומית ברנע פרגו עד עכשיו, הוא היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, למה? כמו שאמרת, מנדלבליט, אי אפשר אחרת, אי אפשר להזיז. אחד קשור בשני כאן. כמה אנשים... היי, ניר חפץ, איזה עד עוין. אתם עבריינים במשטרת ישראל שלא עצרה אתכם, והקלטות אצלה מ-2018. גם כן מי שעשה את זה עבריין שם. וגם היועץ המשפטי לממשלה שלא עשה עם זה כלום, כי הוא מכיר את הקלטות והן נמצאות אצלו, אני יודע. והפרקליטות, כולכם אותה חבורה הזויה. כולכם. אבל הבעיה הגדולה היא זה אנחנו, העם. אנחנו לא באים להצביע בעמוננו. ולכן אנחנו נראים ככה. זאת הבעיה האמיתית. סורי שאני אומר את זה, אנחנו אשמים. תמיד זה אנחנו, אתם יודעים, תמיד העם אשם. אבל פה האמת, עוד 5-6 מנדטים, ולא היה צריך את הדגים האלה שהיו כותבים איזה מכתב, או צריכים לכתוב מכתב, כי היינו עושים פשוט, הכל שונה. הפסקה ממש אחרונה ואנחנו חוזרים.
האולפן הפתוח, חזרנו ממש לרגע האחרון של התוכנית, לסוף התוכנית, לפני פרשת השבוע. רגע לפני, רק אני רואה שכותבים לי כאן על נרחפת ועל זה ועל זה. עוד לא חשפתי את הכל מכל הקלטות האלה, יש המשך. איך אומרים? More to be continued. יש המשך, יש המשך. זה נטפליקס לא עושה סדרות כאלה, מה שיש שם. אתם פשוט לא מבינים. אני לא מדבר על החלק ה... טוב, עזבו. לא נעים. לא נעים. טוב, בואו במעבר חד. מה זה חד? חד, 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 חד. הרב אריה דרור, פרשת השבוע, יום חמישי, כרגיל. הנה. שלום בועז, שלום לכל הצופים בבית. השבת פרשת בלק היא פרשה מופלאה. בלעם, בלק, מנסים לקלל, ויוצא להם רק ברכות. זה מסר נצחי, אנחנו עם מבורך. אחת הברכות היפות ביותר בפרשה היא מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. כאשר בלעם רוצה לקלל, הוא רואה את עם ישראל שוכן לשבטיו. הוא רואה שאין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. יש הלכה בדיני זה קריאה, אם יש לנו חצר בשותפות או שאנחנו גרים אחד מול השני, אנחנו צריכים לשים מחיצה כדי שלא נזיק אחד את השני בראייה. זה נקרא היזק ראייה. כשבלעם רואה את הדבר הזה, הוא מתפעל מהרעיון הגדול לשמור על הצניעות. הוא רואה שכל אחד בונה בית ושומר על האינטימיות שלו. שמעון לא מסתכל מה קורה בבית ראובן, ראובן לא רואה מה קורה בבית של שמעון. כל אחד בונה את הבית פנימה. ואז הוא מברך, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. כל בית הוא משכן, כל בית הוא מקדש. היום בתרבות הפוסט-מודרנית, ערך המשפחה אפשר לזרוק אותו להשפעה. הוא מיותר, כי פעם המשפחה סיפקה אהבה, ילדים, ביטחון כלכלי. היום את כל זה אפשר לעשות מחוץ למסגרת של הבית. אבל יש דבר אחד שאין אותו בלי משפחה. משפחה בונה מקדש, משפחה בונה השראת שכינה. איש ואישה זכו שכינה ביניהם. היא לא רק נותנת ביטחון כלכלי, היא לא רק נותנת אהבה, היא לא רק מביאה ילדים, היא מביאה שלמות של השראת השכינה. הבתים שלנו הם מקדש. אומר הרב קוק, אומה שלמה, אומה חזקה, בנויה מבתים טובים. אנחנו פה על הגג בסדרות, גג הישיבה בסדרות, אתם רואים את הבתים. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. מאחורי הבתים יש את עזה, גם הם כשמסתכלים עלינו, הם רואים את היופי הבלתי מנוצח הזה. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. שבת שלום. שבת שלום, מילים כדורבנות, וגם הרב אבישי שקליט לנו, אבל אנחנו לא הספקנו, לא מספיקים, בגלל מנדלבליט, אתם מבינים? הכל בגללו. מדברים עליו, דופק לנו גם את התוכנית בדקה האחרונה, אני רק יאמר ש... כתב לי כאן מישהו, פעיל מרכזי בליכוד, שהוא כבר עכשיו שולח לכל החקים שם, שיחתמו על המכתב, לא רק ליכוד, לכולם. אנחנו אפילו לא מזכירים את יהדות התורה וש"ס, אלה בכלל לא מעניין אותם כלום. רק מה ששלהם, כלום לא מעניין אותם, לא מנדלבליט, כלום, כלום, שום כלום. כלום לא מעניין אותם. אם תמיד בבלוק זה סבבה, זה יפה, כי הם מקבלים את מה שהם מבקשים, אבל חוץ מזה לא מעניין אותם כלום. גם את זה צריך לומר את האמת. לא שמעתי ממילה, דרך אולי דיבר קצת על מנדלבליט, אולי. אולי אם אני טועה, לא, אבל... מעבר לזה, שום דבר. זהו, עד כאן חברים, האולפן הפתוח. כמו בכל יום חמישי, אנחנו רוצים להודות לחיילינו היקרים, חיילי צה"ל, שפועלים ביבשה, באוויר, בים, בכל מקום, סייבר, מטוסים, טנקים, מערבים, שוכבים בשטח בשביל לשמור על כולנו. אז תודה לכם, חיילינו היקרים, אוהבים אתכם מאוד. בזכותכם אנחנו כאן בשקט ובנחת. איציק תודה, הלל תודה, ורן תודה, הכל בקצרה כי התוכנית הסתיימה. תודה גם לכם, שבת שלום ישראל, שבת מלכה, שמרו על הוראות הקורונה, זה הכי חשוב. שבת שלום.